Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
אני פותח את הישיבה השמינית במשפט. היועץ המשפטי ממשיך בנאום הפתיחה שלו. אפנה עתה למאורעות שנתחוללו במערב אירופה. בדברי פתיחתי אלה אתרכז במפורט על פרק אחד במסכת זו, על אסונם של יהודי הולנד. כשפנה הצבא הגרמני מערבה במאי 1940 הכריע גם את הנדרלנדים. נתמנה רייקסקומיסר שהוענקו לו סמכויות חקיקה וביצוע מלאים. במשרד הממונה על משטרת הביטחון נפגוש פה את המדור המיוחד לענייני יהודים, אשר כינויו לאחר זמן זהה עם כינוי מחלקתו של אדולף איישמן 4-4. בראש המדור בהולנד עמדו שליחיו של איישמן, צפ, רייקוביץ' ואחרים. באמסטרדם הוקם מרכז הגירה כביכול, שמטרתו האמיתית הייתה לגלות את שמות וכתובות היהודים ולסמנם לקראת הפתרון הסופי. ומיד לאחר הכיבוש החל המסע האנטי-יהודי על שלביו הידועים כבר מהחלטות 21 בספטמבר 39, שהיוו תוכנית אב להשמדה בכל אתר ואתר. חקיקה אנטי-יהודית שכללה שלילת זכויות אדם ואזרח, איתור יהודים, סימונם על ידי כפיית אות קלון וגזלת הרכוש היהודי. ובסוף בא גם שילוח היהודים להשמדתם. פעולת החקיקה התחילה ב-1940 בסדרת חוקים שתואמו לחקיקה בצרפת הכבושה ושבוצעה שם תוך שיתוף פעולה עם איישמן ומחלקתו. נגיש לכם דין וחשבון רסמי של ממשלת הולנד על שורת הגזרות הללו שהתחילה בסילוק היהודים מהכלכלה, עברה לפיטורי הפקידות היהודית, הסתעפה לאימוץ חוקי נירנברג, הקיפה איסור תנועה והעברה ממקום למקום, איסור ביקור בתיאטראות, בתי שעשועים, הגבלת עיסוק במקצועות חופשיים, הוצאת תעודות זהות מיוחדות, גירוש הילדים מבתי הספר, כפיית אות הקלון, לאחר מכן איסור השימוש ברכב הציבורי, איסור השימוש בטלפונים, איסור כניסה לחנויות של לא יהודים, עוצר בית בשעות הערב, איסור כללי לבקר בבתיהם של לא יהודים. אפילו השימוש באופניים, זה אמצעי התחבורה ההולנדי המפורסם, נאסר על היהודים, והם נצטוו למסור את כל האופניים שברשותם. גם כאן הטרידה בעיית בני נישואי התערובת את שלטונות הכיבוש. בגרמניה גופה התעורר העניין על ידי הצבא, שרבבות חייליו היו יהודים לשמינית או לרביע, והיו צריכים להילחם בעד הפירר והמולדת כשמחשבת מוצאם הטמא לנגד עיניהם. הללו היו חוזרים הביתה לחופשה אל האב או האם היהודים למחצה, לאחר שחזו במו עיניהם או ביצעו במו ידיהם את הטבח של האיינזאצגרופן ביהודי המזרח, לאמור באותם האנשים שחטאם היחידי עליו הומתו היה השתייכותם לאותה קבוצה כמו האם או האב של החייל הגרמני. לפיכך טבע היטלר עצמו זהירות בטיפול בעניין זה בשעת המלחמה, ואנו נראה את מערכת ההוראות המיוחדות שניתנו בנידון. אחד הממונים על החקיקה האנטי-יהודית בהולנד דיווח על שיחותיו בעניין זה בברלין, וציין כי אדולף איישמן הביע בהתייעצויות דעות קיצוניות משל היטלר, וטבע הכללת כל בני התערובת בחקיקה האנטי-יהודית. לבסוף נמצא פתרון גם לכך. הנאשם ואנשיו הורו כי יש לעקר את בני נישואי התערובת
לבל יקימו ולדות. אך בהולנד פגשו הנאצים לראשונה מרי של האוכלוסייה המקומית הלא יהודית על תועבותיהם כלפי היהודים. לאחר מצוד על יהודים באמסטרדם פרצה שם בפברואר 41 שביתה כללית שהתפשטה גם לאוטרחט, הילברסום ולמקומות אחרים. הושבתו מפעלי גז וחשמל, נוסעים הורדו מרכבות, פרץ מרי. עד מהרה הזעיקו הנאצים יחידות האס-אס ויחידות גולגלות המוות מגרמניה. כוח המשטרה חוזק וניתנה פקודה לירות בקהל בכדי להמית. ראשי תנועת המרי ההולנדית נאסרו, אחדים הומתו, אחרים נכלאו ונלקחו כבני תערובת. בני תערובת יהודים ששולחו למחנות ריכוז עונו עד מוות. שביתה נשברה ביד חזקה ובטרור אימים, ותהליך ההשמדה נמשך. צפ, שליחו ועושה דברו של איישמן בהולנד, יכול היה לדווח ביום 8 ליוני 42 כי גם יתרת החקיקה האנטי-יהודית כבר תוכננה ותראה אור בקרוב. עם הנהגת אות היהודים זה שוב לא הלך כל כך קל. מתוך הפגנת הזדהות עם הנרדפים החלו גם לא יהודים באלפיהם לענוד את מגן הדוד הצהוב. נקטנו באמצעים נמרצים למניעת הדבר, דיווח צפ. תחילה התגאו היהודים לתימהונו של צפ באות הקלון, אך אחר כך גבר פחדם מפני הבאות, כך כתב. ובינתיים כבדרך אגב אורגנה גם שריפת בתי כנסת במספר מחוזות באותה מדינה. ויחד עם ביצוע השלב הראשון, דהיינו איתור ובידוד היהודים והפרדתם משאר חלקי האוכלוסייה, באו מהרה הצעדים הנוספים. ריכוזם במחנות, בשכונות מיוחדות ושוד רכושם. המכונה פעלה ביעילות. בינואר 42 החלה העברת יהודים למחנות עבודה. תחילה למחנה אלרקום, שנודע עד מהרה במעשי הזוועה והאכזריות שבוצעו בו, ואחר כך למקומות אחרים, ווט, וסטרבורג ועוד. התחיל טיהור שטחי הולנד ומשלוח יהודים למחנות. המדובר היה בכל היהודים, גברים ונשים, ילדים וטף, חשוכי מרפא ששכנו בבתי חולים למחלות נפש, חוסי בתי מושב זקנים, תושבי מוסדות עיוורים, חולים שכבר שכנו בבתי חולים בציפייה לטיפול או ניתוח רפואי. היסודיות הגרמנית פעלה כהלכה. תחילה לא ידעו הנאצים מה עליהם לעשות ביהודים הספרדים בהולנד, ואם הללו שייכים לעם הנידון לכליה או לאו, עד שבא משרדו של איישמן ופתר להם ספק זה, והורה שיהודים גמורים הם לכל דבר וטעונים השמדה עם שאר אחיהם. הולנד הייתה גיא חיזיון למצודים תכופים על יהודים והעברתם בכפייה למחנות. היהודים החלו להיחווה כמשפחתה של חנה פרנק הידועה. בנובמבר 43 הורה איישמן להגדיל את הפרס הניתן לכל מלשין שיגלה את היהודים הנחבאים. הוא קבע לאנשיו מכסה חודשית של יהודים שיש לספק לגירוש ולהשמדה. יחד עם אלה בוצע גם השלב התאום של הפתרון הסופי, גזל הרכוש. גם בכך
טיפלו צפ ורייקוביץ'. במאי 41 נצטוו היהודים לרשום לשם מכירה כל נכסי דניידה שברשותם, ואחר כך את כל הונם ולהפקידו בפירמה גרמנית. הדין וחשבון הממשלתי ההולנדי מוסיף וקובע: בספטמבר-אוקטובר 41 חוסלו כל המוסדות הציבוריים של הקהילות היהודיות, רכושם מופקד בבנק מסוים. במאי 42 נצטוו היהודים למסור את כל כספם, זהבם, תכשיטיהם וחפצי האומנות שלהם. לשם סחיטת כסף וגזל רכוש היו הנאצים מוכנים אפילו להניח ליהודי בודד להציל חייו. מחלקתו של איישמן הורתה כי תמורת 100,000 פרנקים שוויצרים אפשר להתיר הגירתם של יהודים זקנים. הבקשות שהוגשו היו רבות, אך רק מועטים יכלו לעמוד בדרישת הסחיטה, ואושרה הגירתם של 28 יהודים בלבד לפי תוכנית זו. צפ הודיע כי התיר באופן יוצא מן הכלל הגירתם של 8 יהודים תמורת העברת מפעל תעשייתי לרשות הרייך בשל ערכו הכלכלי החשוב. אותה שעה העביר מטה מיוחד פעולת ריכוז נכסי דניידה של היהודים, שכלל רהיטים, כלי בית וחפצי אומנות. נגיש לכם דוח רשמי על מבצע זה של מטה רוזנברג, הקרוי מבצע M, בו נמנו כל פריטי הגזל. ליד זכיות חמדה אומנותיות שאין ארוך להן, פורטו מאות הארגזים שכללו כלי מטבח, חפצי לבוש, מראות, וילונות, מנורות, פסנתרים, ספריות. מצויה גם רשימת המקומות אליהם הופנה הגזל: ברלין, המבורג, רוסטוק, בון, לינץ, קיל, הנובר, גרץ, ברמן, ליבק, דיסלדורף, שטוטגרט, לודוויגסהפן, קניגסברג, מינכן ועוד מקומות לרוב. הגזלנים דאגו שכל העם בכל חלקי המדינה ייהנה מהשוד. בסך הכל נשלחו 29,436 קרונות ב-735 רכבות מיוחדות, תאונות הרכוש השדות של יהודי המערב. ובמחנות נתכסו היהודים, עכשיו כבר ללא קורת גג, חסרי בית וחסרי קול, וחיכו לגורלם המר. לאדולף איישמן נודע, כפי שכתב ממקור סודי ביותר, כי מספר אנשים, מדובר היה בסך הכל ב-20 אומללים, נשלחו להם פספורטים ותעודות הגירה. מיד ציווה לערוך חקירה מדוקדקת, הודיע כי על גורלם יחליט הוא באופן אישי, ולשם מניעת תופעות בלתי רצויות כאלה, אני ציטטתי דבריו, הורה כי מעתה יש להכביד במחנות על הקשר עם החוץ. ליהודי מותר יהיה לשלוח רק גלויה אחת לחודש. הגלויה תיכתב גרמנית, תוכנה יוגבל לדרישת שלום ולהודעה על עניין אישי. כל דואר כזה יש להעביר למשרדו בברלין, אשר ממנו יומצא לתעודתו. בעיית רכושם של נתיני חוץ הייתה טעונה פתרון. איישמן כתב למשרד החוץ הגרמני שיש להכריע בדבר גורל רכושם של יהודים שאינם נתיני הולנד, וכן להחליט מה ייעשה ברכושם של יהודים תושבי חוץ המתגוררים בגרמניה. הוא הציע כי תזומן התייעצות בהשתתפות נציגי כל המיניסטריונים הנוגעים בדבר,
נקבע כעיקרון באותה התייעצות, והעיקרון יחול מעתה על כל הארצות הגרורות, כי גרמניה מוותרת על זכותה לקבל מארצות חוץ את רכוש היהודים הגרמנים המתגוררים באותן ארצות, שעה שהם נשלחים למחנות השמדה, ומאידך החליטה גרמניה הנאצית לא להעביר לארצות חוץ את רכוש נתיניהם היהודים שהתגוררו בגרמניה ויגורשו ממנה. הלכה זו נקבעה לגבי כל ארצות הכיבוש בדברים הבאים, אני מצטט: בכדי לקדם את הפעולה שהוחל בה, ובכדי לא לסכן את הפתרון של בעיית היהודים באירופה המתבצע והולך, נקבע בזאת כי המשא ומתן עם ממשלות זרות בנידון יתנהל על בסיס העיקרון הטריטוריאלי. לאמור, רכוש היהודים הנשלחים להשמדה יישאר בארץ ממנה שולחו בלי להתחשב בנתינותם. שוב קיבלנו, כבוד השופטים, הדגמה לכך כי השוד קשור באופן מהודק עם הרצח כשתי אנפין של אותה פעולה. עיקרון טריטוריאלי זה יהיה מעתה קו מנחה למדיניות גרמניה הנאצית, וישמש פיתוי מקובל לארצות הגרורות לשילוח יהודיהם, ובראש ובראשונה לשילוח הנתינים הזרים, בכדי שאפשר יהיה לרשת את רכושם. כמה מקומות, כפי שנראה, הוחל בגירוש מחוסרי הנתינות או הזרים, ולאחר שהתרגלו שם לאפשרות שכל גירוש יהודים וכל שוד רכושם כשר, בא על פי רוב גם תורם של היהודים בני ואזרחי המקום. נחזור נא להולנד. לאחר שהוחלט בענייני הרכוש, הוכן הכל לקראת האקורדים הסופיים. היהודים בודדו, סומנו, רוכזו, רכושם נגזל, כל מה שניתן לסחוט מהם נסחט כבר. כעת הגיע השלב לשלחם למחנות במזרח. שם עוד ישמש גופם לסחיטה נוספת של עבודה, יזע ועמל מפרך. לאחר מכן ייגזז שערם שניתן להשתמש בו למטרות שונות, וגופם יוכנס לתאי הגז. לאחר המתתם יעקרו מפיהם שיני הזהב ומידיהם טבעות הנשואין. גם לאלה יש ערך. וככלות מלאכה זו תוכנסנה הגוויות לכבשני האש, ומן האדם החי תישאר ערימת אפר. הסדר נשמר והיעילות שלטה בכל. סידורי השילוח למזרח נקבעו על ידי איישמן ומחלקתו. נגיש את המסמכים בהם זומנו התייעצויות אצל איישמן, הפרוטוקולים של הישיבות שניהל, ההוראות ששלח. מן השפה ולחוץ, ואפילו כלפי משרד החוץ הגרמני, עדיין מדובר היה על שילוח לעבודה, על הצבא לעבודה באושוויץ של 40,000 יהודים מצרפת הכבושה, 40,000 יהודים מהולנד ו10,000 יהודים מבלגיה. איישמן חזר והדגיש בהתכתבותו עם משרד החוץ שלו כי הוא מדבר רק באנשים המסוגלים לעבודה. על פירוש השילוח לאושוויץ עוד אחזור ואדבר, אך אזכיר מיד כי איישמן רימה בכך את משרד החוץ שלו עצמו, ובהוראות הביצוע ליחידותיו קבע כי יש לכלול בכל משלוח מצרפת, בלגיה והולנד גם 10% של יהודים בלתי כשירים לעבודה. הדבר ברור, המסוגלים לעבוד עוד ייתנו מכוחם ועונם למלאכת העבדים, האחרים יועברו להשמדה מיידית.
באמצע יולי 42 החלו הגירושים מהולנד. וכשהצטבר ניסיון של חודש וחצי, זימן איישמן שליחיו להתייעצות בברלין, וכל אחד מהמשתתפים מסר דין וחשבון על פועלו. איישמן תבע להשלים את כל הגירוש עד סוף השנה, וכתאריך סופי קבע יולי 43. הוא דרש מאמצים מיוחדים בחודשים הקרובים. הודיע כי בחודשי נובמבר-ינואר לא תוכל הנהלת הרכבות לספק אמצעי הובלה, אך הבטיח להסדיר לפחות רכבת אחת ליום. הגירושים נמשכו והלכו. בסוף אפריל 43 דיווח צפ לאיישמן כי עוד לא הספיק להשלים מלאכתו. כי לעת עתה שולחו מהולנד רק 68,300 יהודים, ונותרו עוד כ-71,700. מיד הוחלט על פעולה מוגברת, ואיישמן קבע כעת כתאריך סיום אחרון את סוף שנת 43. הוא תבע להגיע בחודש מאי ל8,000 מגורשים, ביוני ל15. ניתנו הוראות מפורטות לגבי ביצוע העיקורים, עיקורי הכפייה לבני נשואי התערובת. איישמן החליט להגביר את עידוד ההלשנה של הולנדים על יהודים מתחבאים. הורה כי הלשנה על מספר רב של יהודים מתחבאים תשחרר את המודיע מן החובה שהוטלה אז בהולנד על חלק מהאוכלוסייה עקב התגברות פעולת המחתרת מהתייצבות בחזרה למחנות שבויי העבודה. המלחמה. ובכדי להימנע מקשיים העלולים לבוא מצד שוודיה, מעצמת החסות של הולנד, הוחלט כי בדומה ליהודי הרייך תישלל על פי חוק מיוחד גם מיהודי הולנד נתינותם, שעה שיעברו את גבול המדינה בדרכם הטרגית אל המזרח. צפ נתבע למלא הוראות הגירוש ככתבן, ואומנם המחצית השנייה של שנת 43 הייתה שנת פעולה מוגברת. הרכבות נעו מזרחה, תאונות מטענן החי. לבסוף נשארו בהולנד רק קבוצות בודדות של יהודים, כגון פועלי יהלומים מומחים, שהיו דרושים לגרמניה. הללו הושארו להחלטתו של הימלר עצמו. יהודים אחדים שעסקו באיסוף מתכת בשביל תעשיית הנשק הגרמנית, או כאלה שלחמו במלחמת העולם הראשונה בשורות הצבא הגרמני, בסך הכל 870 איש, גם הם נכלאו. הם שולחו לטרזינשטיין. במחנה ווט עוד עבדו למעלה מ1,000 יהודים במפעלי חימוש גרמניים. לבסוף שולחו אף הם ונמשכו פעולות המצות ברחובות אחרי המתחבאים. כ120,000 יהודים גורשו מהולנד והועברו למחנות ההשמדה בפולין. מעטים הועברו למקומות אחרים, ומאלה נותרו לפליטה רק כ5,000 איש. זהו בקצרה סיפור ההשמדה בארץ אחת שאדולף איישמן פעל בה. סיפור זה יחזור גם בכל הארצות האחרות, קצת בשינויי נוסח, קצת בתיאום לתנאים מקומיים, מעין נושא עם וריאציות של זוועות, רצח והשמדה. נתחיל מהצפון. בנורווגיה היה קומץ יהודים, כ1,750 נפש. כמחציתם נמלטו לשוודיה, מחציתם גורשה למחנות ההשמדה בפולין. המחתרת הנורווגית הבריחה יהודים כמיטב יכולתה. העם התקומם נגד מסע ההשמדה, ועקב זאת הופעל נגדו טרור דמים. גם כאן נשללו לבסוף זכויות אדם, נגזל הרכוש, תעודות הזהות הוחתמו בסימן יהודי, נערכו מצודים, מעצרים, ולבסוף בשלהי שנת 42 בא הגירוש.
הטיפול ביהודים בוצע על ידי מפקד משטרת הביטחון, ה-BDS. עליו אומר איישמן, זה היה המשרד שלי. הוא עשה כמיטב יכולתו לשים לעל מאמציה של הממשלה השוודית להציל את יהדות נורווגיה. ומשרדו כתב למשרד החוץ הגרמני לאמור, הממשלה השוודית עורכת לגבי יהודים אלה תמרון התאזרחות שקוף למדי, ואין להסכים לו. עד כאן. איישמן קבל במסמך אחר כי הממשלה השוודית מנסה להכשיל את האמצעים שננקטו נגד היהודים. מבין כ-800 יהודי נורווגיה המגורשים נשארו בחיים 21 נפש. בדנמרק ישבו בשעת נפילתה בידי גרמניה כ-6,500 יהודים. כאן, עקב מסיבות מיוחדות, הניחו תחילה הגרמנים לשלטונות המקומיים להוסיף ולפעול. הם רצו להקים כאן שלטון חסות מופתי, מוסטר פרוטקטורט. המלך כריסטיאן נשאר שליטה הרשמי של המדינה, וממשלת דניה הוסיפה לכהן. לפיכך לא הוחקו כאן החוקים האנטי-יהודים ולא הונהג עוד הקלון. המלך התערב אישית למען יהודי ארצו. אף הגרמנים בעצמם היססו, ומשרד החוץ פקפק אם לכפות על דנמרק את מסע ההשמדה. אך לא איש כאיישמן ייסוג כשמדובר ביהודים. עוד באפריל 43 הוא הודיע לפונטדן ממשרד החוץ, אני מצטט אותו, בקרוב יניעו אתכם לשנות עמדתכם. ואכן ידו של איישמן גברה. הזדמנות נאותה לכך נמצאה עם פרוץ שביתות והתגברות פעולות המחתרת האנטי-גרמנית. אז הכריזו שלטונות הכיבוש על מצב צבאי בדנמרק, ובספטמבר 43 הופיע בקופנהגן מלאך החבלה של האס-אס, המפקד הבכיר של משטרת הביטחון, ומיד תוכנן המצוד על היהודים. נגיש לכם את הדין וחשבון הרשמי של ממשלת דנמרק, המתאר את פעולות מפקד משטרת הביטחון דוקטור מילדנר. איישמן שלח לדנמרק ליתר ביטחון גם את משנהו רולף גינטר, בצירוף מספר אנשים ממחלקתו. צבא הכיבוש הגרמני, עקב שיקולים משלו, פקפק אם ישתף פעולה בביצוע המצוד על יהודים. אז פנה משרד החוץ הגרמני אל איישמן, וביקש אותו, את בעל הסמכות הבלתי מוגבלת בענייני יהודים, כי יסדיר את העניין עם הצבא. המצוד בוצע לבסוף בשני הימים הראשונים של אוקטובר 43. הקלגסים פרצו לבתיהם של יהודים, אספום ברחובות, הובילו ממהם. אולם כאן קרה דבר שהיכה בתדהמה את המרצחים. רוב הבתים היהודים נמצאו ריקים, כי העם הדני, שנודעה לו מראש מזימת הרצח, ארגן במחתרת תוך סיכון נפש ובאומץ לב, ממש תחת חותמם של שלטונות הכיבוש, מפעל הצלה מופלא שנודע בכינויו דונקרק הקטנה. בנמלים נאספו בחשאי ספינות דייג, אוניות טיול וכל כלי שיט שיכול היה לצוף על פני המים. היהודים הובלו לחוף על ידי צופים, סטודנטים ומתנדבים אחרים, הועלו על סירות והועברו בחשאי לשוודיה. כליאתם במחנה ברנדנדונג, שם נצטוו היהודים כל אימת שהוצא אחד מהם להורג, לעבור בסך לפני הגבייה ולשיר את המנון המחנה. Wir werden nie Brandung vergessen,
das Paradies der Juden. לעולם לא נשכח את ברנדונק, גן העדן של היהודים. בדין וחשבון הרשמי של ממשלת בלגיה להשמדה נקרא שלב זה בשם La phase préparatoire, שלב ההכנה. לאחר מכן בא ההמשך בלשון הדוח La phase d'extermination, שלב ההשמדה. כאן נפגוש שוב את גזל הרכוש, את הגירושים תחילה למחנות איסוף וריכוז ומשם מזרחה. והרי קטע מאותו דין וחשבון רשמי בלגי על הגירוש למחנות האיסוף במלין. אני מצטט: משהגיעו למלין ובהיפתח הדלתות נתגלה מראה היום. משפתחו את דלתות כל מסעית נפלטו ממנה עדים סמיכים וריח מבחיל, ומהדלתות שנפתחו על ידי לחץ שבפנים השתפך כי השתפך דגים מסירת דייג שהורידו אחת מדפנותיה, ערבוב היום ומבהיל של גוויות מנופחות, מאדימות ומכחילות, עם עיניים יוצאות מחוריהן ובגדים שטופי זיעה ופרש. 9 גופות הוצאו מהמסעית, 80 אנשים ללא רוח חיים הועברו למרפא. עד כאן. המעצרים ההמוניים החלו ביולי 42. באוגוסט החלו השילוחים לאושוויץ. במסמכים השונים שנגיש לכם נוכיח אחריותו הישירה של איישמן להשמדתם של רבבות יהודי בלגיה. רק חלק מיהדות ארץ זו נשאר בחיים תודות לעזרת המחתרת שהתקיפה פעם רכבת גירוש ואפשרה בהזדמנויות אחרות לנידונים לברוח, תודות לאוכלוסייה נוצרית שהסתירה יהודים. חלק ברח לארצות אחרות ובדרך זו ניצל. לבלגיה שלח איישמן את עוזרו בורגר, ולפי הנחיותיו הוחל תחילה במשלוח יהודים חסרי הנתינות. לאחר מכן הקיפה הפעולה גם את הנתינים הבלגים. שוב נראה את איישמן מתכנן, יוזם ומסלק גם פה כל מכשול מדרך ההשמדה. גם בצרפת הכבושה נמצא את מחלקתו 4 פועלת לפי הרצפט הידוע. שם פעלו איישמן עצמו ועוזריו שעמדו בראש המדור היהודי ליד מפקדת משטרת הביטחון. עוזריו תחילה דנקר, אחר כך רטקה ולבסוף אלויס ברונר, כשפייר לבל ודרנאו הצרפתים שותפיהם למלאכה. גם בצרפת נראה את נתיב הייסורים של שלילת זכויות אדם בסדרת חוקים, החל מה-27 לספטמבר 40, כשהוטלה חובת רישום, ועד לחובת סימון עסקים, עוצר לילה, ענידת סימן קלון. אותה שעה התנהל גזל הרכוש והחל מצוד על היהודים וריכוזם. בפריז עצמה נערכו פעולות מצוד רבות. היהודים שנלכדו רוכזו במחנות איסוף כמו בדרנסי, קומפיין, פיטיביה, בון לרולנד ואחרים. מכאן שולחו הלאה מזרחה אל הכליה. גם שלטונות וישי הפקירו את היהודים לידי הגרמנים. תחילה את מחוסרי הנתינות, אחר כך את בעלי הנתינות הזרה, ולבסוף על אף התנגדותו של המרשם פטר גם את נתיני צרפת. גם פה נפגוש את המחתרת הצרפתית, את המקיא, כשהיא מתאמצת להושיט יד עזר, למלט, להסתיר, להציל, אך היעילות הגרמנית גברה. איישמן טיפל אישית בגירושים מצרפת, ונציגיו הלכו להתמקח עם פייר לבל על הוצאת היהודים. שליחיו ביצעו את הפרדת הילדים מהוריהם בכוח, כשהאימהות מחזיקות ילדי טיפוחיהן ומתחננות בפני התליינים להרשות להן להישאר עמהם.
תשמעו תיאור מחזות זוועות אלה. ולבסוף, כשנשארו רק כ4,000 ילדים בגיל 2 עד גיל 14, רשם דנקר את תמצית הוראותיו של איישמן לגבי הילדים בלשון זו. אני מצטט: הוא, איישמן, החליט כי כשאפשר יהיה לחדש המשלוחים לגנרל גוברנמאו, צריך יהיה לשלוח משלוחי ילדים. עד כאן. ואומנם כבר ב-14 לאוגוסט 42 דיווח רטקל איישמן והודיע למפקדת מחנה אושוויץ כי הוא חל בגירוש הילדים. תשמעו כיצד הגיעו ילדים אלה לדרנסי. אני מצטט: הילדים היו מגיעים למחנה דרנסי דחוסים באוטובוסים שנשמרו על ידי אנשי המשטרה. היו מורידים אותם לתוך החצר בין גדרי תיל שנשמרו על ידי פלוגה של ז'נדרמים צרפתיים. השוטרים והז'נדרמים, אנשים קשיחים שאינם נוחים להתרגש, לא יכלו להסתיר התרגשותם וגואלם לתפקיד שהכריחו אותם למלא. משהיו מגיעים האוטובוסים החלו להוריד מהם את הילדים ולהוליכם בקבוצות לאולמות, כשהילדים הגדולים מחזיקים בידיהם את הקטנים או נושאים אותם בזרועותיהם. הם לא בכו הילדים, הם הלכו מבוהלים, ממושמעים, מסכנים, וציטו כעדר להוראות ועוזרם האחד לשני. וזה תיאור הגירוש עצמו. אני מצטט: ביום הגירוש היו מעוררים אותם בשעה 5 בבוקר. מעוצבנים, רדומים למחצה, היה רוב הילדים מסרב לקום ולרדת לחצר. דרושה הייתה הפצרה ממושכת ועדינה וכה טרגית של הנשים המתנדבות כדי לשכנע את הילדים הגדולים יותר שיש הכרח להישמע לפקודות ולעזוב את האולמות. מספר פעמים קרה שהשידולים לא הועילו. הילדים בכו וסירבו לעזוב את מזרoniהם. אז היו הז'נדרמים נכנסים לאולמות, לקחת בזרועותיהם את הילדים כשהם מיילים מפחד, נאבקים ונאחזים אחד בשני. האולמות היו דומים לחדרי מטורפים, והמחזה נעשה קשה מנשוא אף לאדם הקשוח ביותר. בחצר היו קוראים בשמות הילדים אחד אחד ומציינים אותם ברשימה. לאחר מכן היו מעבירים אותם לאוטובוסים. כשנתמלא האוטובוס היה עוזב את המחנה עם מסעות. מכיוון וילדים רבים נשארו ללא זיהוי, אחרים לא היו עונים כשקראו בשמם הנכון או הבדוי, היו מוסיפים אותם לשיירה כדי להשלים את המספר. בכל שיירה כ-500 ילדים ו-500 מבוגרים שנבחרו מתוך אסירי המחנה. תוך כ3 שבועות, במחצית השנייה של חודש אוגוסט ובתחילת ספטמבר 42, הובלו בדרך זו 4,000 ילדים שהפכו אותם קודם לכן ליתומים כשהם מעורבים עם מבוגרים זרים. האופטשטורמפירר רטקה היה נוכח במשלוחים אלה והיה מבקר אישית את קיבוצם של הילדים, את קריאת השמות ואת הכנסתם לאוטובוסים. עד כאן. והנה איישמן פיגרה צרפת בביצוע הגירוש והתנהלה על כך חליפת מכתבים מסועפת. באפריל 1944 ניתנה על ידי המחלקה 4/4 הוראה לעצור את כל היהודים ללא התחשבות עוד בנתינותם. הוא ציווה לשלם דמי מלשינות בעד גילוי יהודים מסתתרים מרכושם של היהודים המתגלים עצמם. חלקה הדרומי של צרפת נפל בידי האיטלקים. מוסוליני היה מוכן לשתף פעולה עם הגרמנים הנאצים במפעל ההשמדה, אך חלק מהפקידות האיטלקית לא התלהב לדבר והכשיל את הפעולות.
לגבי פתרון בעיית היהודים באיטליה גופה, החליטו הנאצים לרתום את הימלר עצמו לשיחות עם הדוצ'ה. ולגבי ארצות אחרות שבתחום שליטתה של איטליה, באו תלונות מרות של איישמן ואנשיו על הפקידות האיטלקית המחבלת בדרום צרפת, ביוון וביוגוסלביה. תלונות אלה סוכמו בין השאר במכתב שאיישמן ניסח ב-25 לפברואר 43, המופנה למשרד החוץ שלו והחתום על ידי ראש הגסטאפו מילר, שהסתמך על איישמן גם בגוף המכתב, בדבר יחס השלטונות האיטלקים והתייצבותם המתמדת לימין היהודים. דבר זה מכביד ביותר על הפתרון הסופי, ואפילו מסכל אותו באופן חלקי לדברי מילר, כי מדינות אחרות מצביעות על יחס זה של אחת ממעצמות הציר כתירוץ להיסוסם כלפי פעולות נגד היהודים. הופעל לחץ כבד על שלטונות איטליה דרך שר החוץ ריבנטרופ. כל הפניות האלה הוכנו על ידי איישמן, שלא יכול היה להשלים עם הימלטם של כמה רבבות יהודים מרשת המצוד שפרס על אירופה. האיטלקים אחזו בדרך כלל בתמרוני השהיה וניסו ואף הצליחו למלט אלפי יהודים ממוות בטוח. כשיצאו האיטלקים ממונקו, טען איישמן כי בשטח הנסיכות נמצאים 15,000 יהודים ודרש מיד להכליל אותם במסגרת הפעולה הכוללת. הקונסוליה הגרמנית במונקו הודיעה כי יש שם רק 1,000 יהודים, אך איישמן עמד על דעתו וטען כי ידוע לו מביקור אישי שהמספר אשר נקב נכון הוא. לבסוף נאלץ גם הוא להסכים כי המספר הוא רק 1,000 עד 1,500 יהודים, ומשרדו ביקש פעולה מתאימה נגדם. הפעולה בוצעה כנראה בהצלחה, כי ביולי 44 יכול היה הקונסול הגרמני במונקו להודיע שלא נותרו עוד במקום אלא כ-40-50 יהודים. אותה פעילות נמרצת וסתימת כל פרצה של הצלה נמצא גם במקומות אחרים. בלוקסמבורג פעל איינזץ קומנדו ודאג לחקיקה, לגזל רכוש, להנהגת אות קלון, לריכוז טריטוריאלי בפנפברונן, לגירוש היהודים. בחלקה של איטליה שנכבש על ידי הגרמנים אחרי מפלת מוסוליני ואחרי כניעת בדוליו, פעלו שליחיו של איישמן, בוסהמה ודנקה. באוקטובר 43 נערך מצוד גדול ברומא, ומשם עבר גל מעצרים לצפונה של איטליה. המצודים לא עלו יפה, תודות לעזרת האיטלקים שהחביאו יהודים רבים תוך סיכון חייהם. גם הכמורה האיטלקית פעלה להצלתם והסתרתם במנזרים. כפי שכבר הזכרתי, התערב האפיפיור בעצמו למען יהודי רומא שנעצרו. שריפת בתי כנסת, הטלות קנסות קיבוציים כבדים. יהודי סרביה וקרואטיה רוכזו במחנות, וביניהם יאסנובץ שבו הוצאו להורג כ-20,000 יהודים. בסטרה גרדיסקה, דיאקובו, רוכזו נשים וילדים שנספו אם במגפות ואם על ידי השמדה ישירה. יהודים מגרמניה, צ'כיה ואוסטריה שהיו בדרכם לארץ ישראל נלכדו ביוגוסלביה על הדונאו. הגרמנים העבירו 1,107 איש אלה למחנה בסאבץ' ושם הושמדו. יהודי סרביה הומתו רובם בתוך המדינה עצמה לפי הצעתו האישית של איישמן שכבר הזכרתיה, ארשיסן. שרידי הפליטה ניצלו על ידי פעולות הפרטיזנים שהיהודים השתתפו.
בקרואטיה פעל איישמן באמצעות נציגו אברמייט. לאחר הכנת הבידוד והחקיקה האנטי-יהודית על ידי הממשלה הקרואטית ושר הפנים שלה ארטוקוביץ', בוצע בין מרץ ליולי 43 גירוש יהודי קרואטיה למחנות ההשמדה. באפריל בשנה הבאה התאוננה המחלקה 4 כי עוד לא הושלמה הפעולה כליל בקרואטיה, ומשרד החוץ מסביר את הדבר במקרים הרבים של נישואי התערובת שם. בסלובניה, שהיא חלק מיוגוסלביה, היה לאדולף איישמן עוד תפקיד. גירוש אוכלוסייה סלובנית לא יהודית לסרביה ולקרואטיה לשם פינוי השטח ופתרון בעיות לאומיות לפי החלטת הפירר. נגיש לכם את הוראות הגירוש ואת 30 הדוחות על הפעולה שבוצעה נגד כ-14,000 סלובנים שנעקרו ביד רשע ממקום מושבותיהם ומושב אבותיהם ושולחו לסרביה ולקרואטיה. הביצוע נמסר גם הפעם לידי עוקר האוכלוסין המנוסה, אדולף איישמן. תכנון העקירה נעשה לגבי כ250,000 איש. בסלובקיה, שהוקמה כיחידה מדינית נפרדת, התנהלה ההשמדה לפי המרשם הכללי. העיקרון הטריטוריאלי בשוד הרכוש שלט גם כאן. המגורשים להשמדה נצטוו פה לחתום על כתבי ויתור מרצון לגבי רכושם, שהוערך בערך ב7 ביליון כתרים. כנציגו של איישמן פעל כאן דיטר ויסליצן. אף איישמן עצמו בא אישית לטפל בדברים. הם מצאו בני ברית סלובקים, בראש הממשלה טוקה ושר הפנים מח, שהיו בין הראשונים במנהיגי הארצות הגרורות לשתף פעולה בגירוש היהודים. לאחר שגורשו כבר כ55,000 מיהודי סלובקיה, נעשה ניסיון לפדות חייהם של הנותרים בכסף. לויסליצני הועבר לפי דבריו סכום של $20,000. לפי מקורות אחרים 40,000 עד 50,000 דולר. גם לפקידות הסלובקית ניתן כסף. הופעל לחץ דרך חוגי הכנסייה. הממשלה הסלובקית החלה לפקפק בדבר המשך הגירושים. שגריר גרמניה לודין דיווח כי עקב השפעת הכנסייה ושחיתות הפקידות הסלובקית ניתנו ל35,000 היהודים שנותרו בסלובקיה תעודות לפיהן הם משוחררים מן הגירוש. בין כה וכה הצליח ויסליצני לגרש עוד 3,000 יהודים. מיד הפעיל איישמן לחץ נגדי. הוא הזמין אצל העיתונאי הסלובקי פריץ פיאלה מאמרים שהופיעו בעיתונות הסלובקית, בהם דיווח אותו עיתונאי על ביקוריו במחנות עבודה במזרח, ונוכח במו עיניו כמה טובים תנאי העבודה של היהודים שם. הופעל גם לחץ חזק של משרד החוץ הגרמני, ולבסוף באו שוב לברטיסלבה ויסליצני, ואחריו אלויס ברונר מאנשי איישמן. בספטמבר 44 החלו המצודים, ושוב גורשו למעלה מ12,000 יהודים. אלפים רבים נוספים נהרגו בסלובקיה גופה. איישמן החליט לנסות לסחוט מהיהודים הסלובקים רווח נוסף. הוא תבע מהממשלה הסלובקית תשלום בעד כל יהודי מגורש בסך 500 מרק דמי העברה למחנות העבודה. גם כאן נראה את ידו בכל. בעניינים חשובים טיפל בעצמו אצל ראש הממשלה טוקה ושר הפנים מח. הוא הכתובת לפניות החוזרות ונשנות של משרד החוץ להרשות ביקור נציגי סלובקיה במחנות העבודה כביכול,
אליהם שולחו היהודים. והוא סירב בתוקף כזה עד שמשרד החוץ שלו ענה לו כי סירובו מסכן את האפשרות להשיג גירושים נוספים של יהודים מסלובקיה. משרד החוץ הגרמני הסביר לו כי השר הסלובקי מח עם כל רצונו הטוב לא יוכל בתנאים אלה להתגבר על התנגדות חבריו בממשלה לשילוח יהודים נוספים למזרח. איישמן השיב כי ביקור במחנות בפולין מצד נציגי סלובקיה פשוט אינו ניתן לביצוע. מיוגוסלביה בלבד, אך כפי שתראו מהמסמך נמחקה שורה זו על ידי העברת קו באופן שעוד ניתן לקרוא את הכתוב. משמעות הדבר תוסבר לנו מדיווחו של דנקר לאיישמן. בולגריה לא רצתה להפקיר את יהודיה. היה יותר קל להשיג מהבולגרים יהודים זרים שזה מקרוב סופחו למדינה מאשר את יהודי הארץ. לכן היה כתוב תחילה לפי ההחלטה הרשמית שהגירוש יחול רק על המחוזות החדשים. אך כפי שדנקר דיווח, ידעו שני הצדדים שאין כלל במחוזות אלה 20,000 יהודים וכי כ6,000 יחסרו למכסה, ואת אלה הבטיח הקומיסר בלב להשיג מקרב יהודי בולגריה גופה. לפחות מחציתם תבוא מסופיה, כתב דנקר, וילקחו, אני מצטט, יהודים בעלי השפעה, כלומר כאלה שמצבם הכלכלי הוא טוב או שיש להם קשרים לחוגים בולגריים רשמיים. לשאלתו של בלב אם יכולו להכין כבר גם גירושים נוספים, השיב דנקר בחיוב. נעשה ניסיון לגרש יהודים מבולגריה הישנה אשר סוכל ברגע האחרון עקב השתתלות בסופיה. לפיכך הקיף הגירוש לפי הדיווח הגרמני רק 11,343 יהודים שהועברו להשמדה בפולין. לאחר שיהודי טרקיה ומקדוניה הופקרו להשמדה, נעשה ניסיון לבלי לשלח את האחרים. היהודים הועברו לעשרות מחנות עבודות כפייה, אך השלטונות הבולגריים התנגדו לשילוחם לגרמניה. כמובן, הגסטאפו ראתה בעצם הריכוז הטריטוריאלי את שלב ההכנה הרגיל לחיסול הסופי. לפיכך כתוב בדוח הרשמי, אני מצטט: לאחר שהצלחנו בעקירת היהודים מסופיה, בוודאי ניתקל עוד בקשיים חדשים עד שנצליח להעבירם לאזורי המזרח לפי הכירנו את המצב במקום זה. אך בינתיים מתקדם העניין היהודי כברת דרך רבה בכיוון לשילוח למזרח. העניין זז, אין עוד דרך חזרה. עד כאן. אולם הבולגרים בכל זאת סירבו לשלח יהודים. אז טען איישמן כי ריכוז היהודים במחנות עבודה אינו אלא, אני מצטט אותו, תירוץ לבלי לגרש יהודים למזרח, הוא הפתרון הרצוי לגרמניה. עד כאן. למרות הלחץ שהופעל, הושארו היהודים הבולגרים במחנות אלה של עבודות כפייה, תנאים קשים וחמורים, רבים קראו תחת העול, אך לגרמנים לא נמסרו. בינתיים חלה תזוזה בחזית המלחמה, בולגריה חיפשה דרך להיחלץ מקשריה עם מדינות הציר. היהודים שהושארו ניצלו. אף על יהדות יוון הכבושה עברה כוס התרעלה, ובפרט על קהילת סלוניקי שישבה בה מרבית יהדות יוון הכבושה. התעללויות, מאסרים, גזל ושוד רכוש
ליוו את הכובש הגרמני ביחד עם חקיקה, ענידת הטלאי הצהוב והקמת הגטאות. כה פעל איישמן באמצעות עוזריו ויסליצני אלויס ברונר בורגר, שעבדו בשיתוף פעולה הדוק עם המושל הצבאי מרטל. גם פה נפגוש תוצאות פועלם, חטיפות לעבודה ואת בן הברית שהביאו עמהם למשכנות היהודים, את טיפוס הבהרות. לבסוף החלו במרץ 43 השילוקים למוות בקרונות מסע ובהימות. בקצב מהיר ומזורז הועברו למחנות השמדה כ-54,000 יהודי סלוניקי. איישמן הורה במפורש להעביר גם יהודים חולים וקודחים במגפה. תקבלו תיאור כיצד הם הלכו למוות, משלוח אחרי משלוח, כיצד נחרבה קהילה שהייתה אחת המאורגנות בעולם. בראשית יוני 43 הועבר מסלוניקי טרנספורט האינטלקטואלים, ובאוגוסט כבר נסתיימה הפעולה. לאחר מכן עוד טיפל איישמן ביהודים נתיני חוץ בסלוניקי, ודאג להכליל גם אותם במסגרת הפתרון הכללי. הוא רצה לשים ידו גם על קומץ היהודים שישב באזור הכיבוש האיטלקי ביוון, ובעיקר באתונה. אך האיטלקים לא שיתפו פעולה גם פה. ויסליצני נסע לאתונה לרדוף שם יהודים, ואף הצליח לאסור את משפחת שאול, היועץ המשפטי של צירות איטליה ביוון. האיטלקים איימו במאסרו של ויסליצני בשטחם. ואיישמן הגיב בשצף קצף, שידווח להימלר כי עולה בכלל בדעת האיטלקים לאסור קצין משטרה גרמני תוך מילוי שליחותו. לבסוף הסביר משרד החוץ הגרמני את נסיעת ויסליצני לאיטלקים בסיבות מיוחדות ללא קשר לפעולות משטרה. כמובן איישמן קיבל דיווח על הסבר זה, אך עוד הוסיף לקבול מרה על אי שיתוף פעולה מצד האיטלקים. וכך כתב: אנו נסתפק רק בכך שהאיטלקים ינקטו בשטחים שלהם באותם צעדים שאנו נוהגים בשטח הכיבוש שלנו, דהיינו העברת כל היהודים למזרח. השואה עברה גם על קהילות אחרות ביוון, על יהודי רודוס שבחלקם הועברו לאושוויץ ובחלקם הוטבעו, על יהודי קורפו, תסליה, אפירוס, הפלפונז והאיים. ועתה נביט נא בשטחים שהגרמנים ראו בהם חלק מהרייך הגדול. בפרוטקטורט הצ'כי נעשתה המלאכה לפי המתכונת הרגילה: חוקים אנטי-יהודים, שלילת רכוש, גטואיזציה. אך כאן נפגוש יצירה נאצית מיוחדת ושמה טרזינש. בישיבת מפקדי אס-אס ביום 10 לאוקטובר 41 בהשתתפות איישמן והיידריש דובר על פתרון בעיית היהודים בפרוטקטורט. פה דובר על הקלות מסוימות שמוכרחים לעשות עקב המנטליות המשונה של הצ'כים לגבי היהודים, שהיא שונה מזו השלטת בשטח הגנרל גוברנמר בפולין. איישמן הציע, וזה כתוב בפרוטוקול, לגרש 5,000 יהודים מפראג למחנות שבויים קומוניסטים שבפיקוד נאבה ורש. נאבה ורש היו אז מפקדי האיינזצגרופ, שקיבלו הוראה להרג ישיר של יהודים. ופירוש הצעתו היה פשוט לשלוח 5,000 יהודים אלה למוות מיידי. הוא רק ביצע את הדבר, ואנו כבר שמענו על יהודים אלה בגטאות ריגה ומינסק,
מיועדים למוות בטוח והרסני. חלק גדול מן האחרים הועבר לגטו טרזינשטט שהוקם על ידי איישמן והיה תחת פקודתו הישירה. זה היה מחנה שרוכזו בו רבבות יהודים ושצריך היה לשמש מספר מטרות. ראשית, מעין אמצעי הרגעה כלפי היהודים עצמם, שכן מגורשי טרזינשטט כאילו נכתבו לחיים על ידי משטר הרשע. כלומר, היהודי המחפש מפלט לנפשו הורשה להוליך עצמו שולל, כי אם לשם יגורש לא יומת. שנית, היה זה מעין חלון ראווה רסמי כלפי כל אלה הטוענים כי הנאצים משמידים והורגים בלבד. לשם אפשר להוביל אנשי צלב אדום ועיתונאים, להזמין ראשי מדינות מהן הוצאו יהודים ושחששו לגורל יהודיהם, להציג להם מקום בו חיים יהודים במרוכז, כביכול בהנהגה עצמית, מועסקים בעבודה, והעיקר חיים. כל אלה היו חלק מאמצעי הכזב וההסוואה, שכן מלכתחילה היה מיועד המחנה כאחיזת עיניים בלבד. בהחלטה הפנימית על הקמתו נאמר, אני מצטט מהפרוטוקול: מחנה טרזינשטט יעבור לרשותו של מרכז ההגירה היהודית. אחרי הגירוש ממחנה איסוף זמני זה, בו בין כך יבוא תהליך כליה מהיר, אפשר יהיה לשלח את כולם לשטחים במזרח ולהפוך את המקום ליישוב גרמני למופת. עד כאן. בו במקום הוחלט כי לגטו טרזינשטט לא יהיה בית קברות אלא רק קרמטוריום לשריפת גופות. כן נאמר שאם יחסרו שם מקומות מגורים ליהודים, שיחפרו להם מחילות וחורים באדמה. והדבר הפך חלק מהמדיניות הרשמית של תוכנית הכליה. השמדת המיליונים מחד והשארת טרזינשטט בהנהגה עצמית כביכול של היהודים מאיתה. כמובן הייתה הנהלת הגטו נתונה לגמרי לחסדה של כנופיית איישמן. על ראשיהם של יהודי טרזינשטט נדחו מדי פעם הגזרות, הוצאות להורג עקב העברת דואר שלא כדין, איסור לידות, חובת ביצוע הפלה לנשים, איסור עישון. הילדים שוכנו במוסד בגטו ומותר היה להם להתראות עם הוריהם פעם בשבוע. העבריינים על פקודות הנהלת הגטו נענשים במכות. אנו נגיש לכם את פקודות היום של הנהלת הגטו ותיווכחו באיזה טרור מתמיד החזיק איישמן את קורבנותיו שם. אך בכדי להוציאם משם לאושוויץ או לאזורי המזרח להשמדה הייתה דרושה הסכמת הימלר עצמו. למותר להגיד שבדרך כלל לא היה קושי רב להשיג את ההסכמה. טרזינשטט הייתה תמותה מבהילה עקב תנאי החיים היומיים, ואת אשר לא קילה המחנה גמרה אושוויץ. לאמיתו של דבר היה זה רק מחנה איסוף ומעבר נוסף להשמדה. דרכו עברה יהדות הפרוטקטורט וכן יהודים נתינים זרים רבים, רבבות יהודים מגרמניה ומאוסטריה ואף במקומות אחרים. בפשעיו של איישמן בפרוטקטורט שייך גם רצח ילדי לידיצה הנוצרים. זה הכפר הצ'כי שנמחה מעל פני האדמה כנקם על התנגשות בחייו של היידריך. כ100 ילדים אומללים בני הכפר הזה נשלחו לגטו ויצמנשטט, ושם הדביק אותם גורל היהודים. קרומי, מעוזריו של איישמן, ביקש הוראות ממנו
ביחס למתן טיפול מיוחד לאותם הילדים. כי רצח חפים מפשע עניינו של איישמן בכל מקום. באוסטריה נפגוש את הפעולה המוכרת כבר ממקומות אחרים. תחילה נמשך הלחץ על הגירת גירוש. אפילו את עצמותיו של תיאודור הרצל היה מוכן איישמן לשחרר מווינה, ובלבד שיחד איתם ייצאו את המדינה לפחות 8,000 יהודים. אחר כך, עם שינוי הקו הכללי, נפגוש גם פה את הפעולה כפי שהיא ידועה לנו כבר ממקומות אחרים. חקיקה, שוד, גירוש לאזורי השמדה, דהיינו לשטחי פעילותם של האיינזאצגרופן ולפולין. הרכוש היהודי הותר והועבר לרשות הגרמנים. ליהודים נאמר כי מכיוון שלא הצליחו לעזוב את אוסטריה על ידי הגירה מרצונם, יצטרכו הגרמנים להתחיל בעברתם לפולין לשם עבודה. מוסדות הקהילה נצטרכו לספק את רשימות המגורשים. אחר כך כבר מדובר בפשטות על העברה לגנרל גוברנמן. יהודי וינה הועברו למוות דרך טרזיינשטט, רודג', מינסק, ריגה ומקומות אחרים. אחרים נשלחו במישרין למחנות ההשמדה במזרח. כל הפעולות הללו בוצעו על ידי איישמן בפיקוחו הישיר, וכל ענייני היהודים באוסטריה נחתכו על ידי. בגרמניה גופה הוחל בגירושים לפולין עוד בראשית 1940. יהודי שטטין ושניידמיל גורשו, כפי שנאמר, עקב הצורך לפנות דירות לגרמנים. את זה ביצע איישמן במסגרת סמכויות הפינוי שלו. מבעדן גירש בסוף 1940 את היהודים לצרפת של וישי. אחר כך הוחל בגירושם של יהודי גרמניה במסגרת הפתרון הסופי. היהודים הועברו להריגה לאלתר במינסק וריגה, או להמתה לאחר זמן דרך גטו וודג'. נגיש לכם את ההוראות המפורטות של איישמן מראשית 42 לכל יחידות המשטרה, שטאפושטל, למפקדי שירות הביטחון ה-SD, לביצוע הגירושים לאזור ההשמדה בלובלין. ב-30 למאי 42 הודיע איישמן לנציגי קהילות וינה, פראג וברלין כי הרייך, אוסטריה והפרוטקטורט יפונו מיהודים. בברלין קוימו מפקדים הידועים כמפקדי איישמן הפלא, בהם בוצעו הסלקציות לגירוש. גם כאן נראה את ידו הישירה, המתכננת והמבצעת בטיפול בעניין הכולל ובכל פרט ופרט של הפתרון הסופי. לבסוף, ב-1944 נשארה בתחום ההשפעה של הרייך רק מדינה אחת, בה נותרו עוד לפליטה יהודים רבים. זאת הייתה הונגריה. במדינה זו התגוררו לאחר סיפוח דרום סלובקיה וצפון טרנסילבניה וקרפטו רוסיה כ-800,000 יהודים. לחצם של הנאצים על הממשלה ההונגרית ללכת בתלם בעניין היהודי נמשך כבר מאז 42. כאשר נציג משרד החוץ הגרמני תבע מהשגריר ההונגרי, אני מצטט אותו, למלא את רצון הפירר ולהשתתף בפתרון בעיית היהודים. כרגיל הובטח כי הרכוש היהודי יועמד לרשות הונגריה. היעדים שסימן משרד החוץ לנציגו בבודפשט היו לתבוע מההונגרים להרחיק את היהודים מכל
כל השפעה בחיי התרבות והכלכלה, להנהיג את אות הקלון היהודי, לעקור ולגרש את היהודים למזרח. אך המגדיארים הסתפקו תחילה בחקיקה ששללה מספר זכויות מהיהודים. ראש הממשלה קלעי לא הסדיר רגשותיו האנטישמיים, אך להפקיר את היהודים לא הסכים. בתשובה לשאלתו של ציר ממפלגת צלב החץ בפרלמנט ההונגרי, השיב קלעי בדצמבר 42 כי אין הזמן מתאים לכליאת יהודים במחנות עבודה ובמלחמה. אייכמן קיבל כמובן דיווח של משרד החוץ הגרמני על התפתחות זו. הוא ציפה כבר אז להשמדת יהדות הונגריה. וכאשר משרד החוץ הגרמני הציע לפעול נגד יהודים שנמלטו להונגריה, הודיע אייכמן כי הוא מתנגד לפעולות חלקיות. ב-25 לספטמבר 42 כתב, אני מצטט: לדעתי יהיה צורך להניע למטרה זו את כל מנגנון הגירושים, בלי שנקרב על ידי כך את פתרון בעיית היהודים בהונגריה. מוטב להמתין עד שהונגריה תהיה מוכנה לכלול את יהודיה במסגרת הפעולה. עד כאן. כך המתין לטרפו וידע שהטרף לא יימלט. בינתיים גבר זעמם של הגרמנים. הורטי, עוצר הונגריה, נקרא באפריל 43 לפגישה בארמון קלסהיים עם היטלר ושר החוץ שלו ריבן. קיים מסמך המסכם את השיחה, בה קבע ריבנטרופ כי יש רק אחת משתי דרכים: לכלוא היהודים במחנות ריכוז או להשמידם. היטלר אמר כי את היהודים יש להשמיד כחיידקי שחפת, והוכיח בקיאותו ההיסטורית בדברים הבאים, אני מצטט את זה: העמים שלא נזהרו מפני היהודים סופם היה אבדון, ודוגמה לכך הפרסים שהיו פעם עם גאה וגדול והממשיכים כיום קיום עלוב בתור ארמני. זו בקיאותו של הפיהרר בהיסטוריה. הורטי לא שוכנע. בסוף שנת 43 שיגר ויזנמאייר, מי שעתיד היה להיות שגריר גרמניה בבודפשט, דוח סודי למשרד החוץ, והציע כי גרמניה לא תסתפק עוד בכך כי הונגריה העצמאית תהיה בת בריתה, אלא שהארץ תיכבש ממש. ואחת מהמטרות המוצהרות של הכיבוש, לרתום את הונגריה למפעל השמדת יהודים. הדבר נעשה. כאשר הורטי הוזמן שנית אל היטלר ב-17 למרץ 1944, הוגש לו אולטימטום, ובעודו חוכך בדעתו מה יעשה, עבר הצבא הגרמני את הגבול, השתלט ללא התנגדות על כל המדינה. עם כניסת הגרמנים נכנס גם אייכמן עם יחידתו המיוחדת. גורלה של יהדות הונגריה נפרץ. אייכמן הכניס להונגריה את כל חבר מרעיו, את כל אלה שעשו עמו את מלאכת ההשמדה בארצות הכיבוש השונות, את כנופיית המרצחים קרומי, ויסליצני, דנקר, אברומייט, הונצ'ה, נובק, בורגר, אלויס ברונר, כל אלה שכבר שלחו לטבח מיליונים יהודים, שידעו מניסיונם ברחבי אירופה את כל דרכי הפיתוי וההסתה של אוכלוסייה מקומית. כל אלה שכבר הוכיחו יעילותם וכושרם, עטו כעת על יהדות הונגריה. כאן לא יכלו עוד להתמהמה. הצבא הסובייטי כבר חזר וכבש בחזרה את אוקראינה, התקרב לערי הקרפטים.
היה מקום לחשש רציני כי אם לא יבצעו המשמידים מלאכתם במהרה לא יוכלו עוד לעשותה לעולם. לפיכך נתכנס פה החבר הפיקודי של 4 ו-4 שנתפנה כבר מתפקידיו בארצות אחרות שבהן נסתיימה ההשמדה או שנמשכו הליכיה מאליהן. בכל פעולם כאן תורגש עתה הדחיפות, הרצון להשלים המלאכה בכל מחיר, הכורח לרכז את שלבי ההכנות, לפעמים לדלג על אחדים מהם, לקצר ההליכים, ובלבד להגיע במהרה אל התוצאה. לרשותה של הכנופיה עמדו כל האמצעים הצבאיים של גרמניה הנאצית וכל מנגנון המדינה ההונגרית, כאשר סטויאי, משרת הגרמנים, הועמד כראש ממשלתה. ספק אם הנאצים האמינו אז עוד ביכולתם לנצח במלחמה, אך הם רצו להשלים לפחות עד תום את כיליון היהדות. בחזית זו רצו להבטיח לעצמם את הניצחון ויהי מה. בראש הצוות הועמד אומן ההשמדה עצמו, אשר יצא בכבודו ובעצמו לפקד על העבודה השחורה בשדה. כאן יופיע איישמן לא רק כמושך בחוטים, כמכוון, מתכנן, מדרבן, ממונה על ביצוע, הוא יופיע גם כממוציא לפועל עצמאי. הימלר קבע כי איישמן הוא המיופה כוח שלו, כפי שהעיד גבור, שר הפנים ההונגרי. שותפו הנאמן היה אנדרה, מזכיר מדינה הונגרי לעניינים יהודיים. הלקח של מרד גטו ורשה נלמד היטב. היה מנוי וגמור עם איישמן כי ביזיון זה שנתבזו בו שם אסור שיחזור. תשומת לב מיוחדת הוקדשה לכך שלא יעלה על דעתם של היהודים להתקומם או לברוח, שרכושם לא ילך לטמיון, שאפשר יהיה לרשת ולרצוח בעת ובעונה אחת. כל מלאכת הדיכוי שהייתה כבר ידועה יפה פותחה כאן בבת אחת, ובצידה כרגיל הפיתויים, ליבויי תקוות השווא, שוט הרכוש עם העמדת פנים של סיכוי הצלה, הענות בעניינים של מה בכך, והצמחת אשליה כי היהודים המוכנים לעבוד לא יעונה להם רע. ובינתיים נעשו גם ההכנות הדרושות במחנות המוות שכבר שפטו בעצם ממלאכתם. רודולף הסט נצטווה להפעיל את אושוויץ מחדש ולעשות את הכל לפעולות השמדה מוגברת. הוא נסע לאיישמן לבודפסט לתאם את הסידורים. איישמן דרש קליטה של רכבות רבות, אך הסט טען שלא יוכל לטפל במספרים כה רבים. לבסוף התפשרו על כך שיום אחד תגענה 2 רכבות ולמחרתו 3. אמנם לא הייתה עוד תקופה של פעילות קדחתנית באושוויץ כפי שהייתה בקיץ וסתיו 44. תאי הגזים והמשריפות עבדו שם יומם ולילה, ולבסוף הגיעו לכך ששרפו באושוויץ גוויות בשדה הפתוח. היו ימים בהם הושמדו בבת אחת למעלה מ10,000 יהודים ליממה. בהונגריה החל תהליך ההשמדה ממש למחרת הכיבוש. כבר ב-20 למרץ 44 כינסו ויסליצני וקרומי, עוזריו הראשיים של איישמן, את עסקני היהודים, הודיעו על ביטול מוסדות הקהילות והארגונים השונים, על הקמת המועצה המרכזית של יהודים שרק היא תוכר על ידם. באותה פגישה נאמר, כאשר לצד הנוקסים הגרמנים עומד סמל ובידו אקדח מופנה אל 15 השליחים היהודים, כי מרגע זה עוברים כל ענייני היהודים בהונגריה לפיקוח היחידה המיוחדת של האס-אס. אך אין ליהודים סיבה לדאגה חלילה אם יתנהגו כהלכה. איישמן, ראש ומפקד היחידה המיוחדת שעל שמו נקראה
Sondereinsatzkommando Eichmann הפך לאדון החיים והמוות, השליט הכל יכול של יהדות הונגריה. מאז ניתח המבול של החוקים והגזירות הידועים, איסור עזיבת מקומות מגורים, איסור שימוש בכלי רכב, ניתוק מכשירי טלפון, הקפאת חשבונות בנקים, עוצר בית, סגירת חנויות, רישום כל הרכוש וכיוצא באלה. כשהתלוננו נציגי הקהילה, השיב איישמן כי יש לבצע כל הפקודות ללא השהיה. בראשית אפריל הוטלה החובה על יהודי הונגריה מגיל 6 ומעלה לשאת את הטלאי הצהוב. התקפת אוויר על בודפסט שימשה עילה לפקוד על פינוי 500 דירות יהודים ומסירתם על ציודם וריהוטם להונגרים. ובעוד נציגי הקהילה מבקשים להקל הגזירה, הוגדל מספר הדירות הנדרשות ל2,000. החל מצוד על יהודים ברכבות ובדרכים. הנלכדים נאספו במחנות, וידוע לשמצה ביניהם מחנה קישטרצה. בערי השדה החל ריכוז יהודים לפי אזורים מתוכננים מראש, במספר ערים הוקמו גטאות בתנאי חיים ירודים שאין לתארם במילים. בבודפסט, בה היו כ250,000 יהודים מפוזרים בכל העיר, לא קל היה לבצע את הריכוז בבת אחת, צריך היה לפעול שלבים. הבתים בהם נצטוו היהודים לגור סומנו בסימן צהוב גדול. להונגרים וליהודים נאמר גם כאן כי מבקשים את היהודים רק לשם עבודה. הממשלה ההונגרית הסכימה לבסוף להעמיד לרשות הרייך 50,000 יהודים לעבודה בגרמניה. אך ההתכתבות הרשמית הגרמנית שכולה מטעם איישמן הייתה מציינת בבירור את היעד, אושוויץ. הגירושים ההמוניים החלו באמצע מאי 44. מצויים דינים וחשבונות על השלבים השונים של הפעולה לפי פרטים שסופקו על ידי איישמן. הממוצע היומי כ12,000 מגורשים. ובו בזמן התנהל משא ומתן של סחיטות והבטחות הצלה. ויסליצני התקשר עם אחד מראשי הקהילה האורתודוקסית, פנחס פרוידיגר, אשר עוד צבו הוכתר בתואר אצולה אוסטרי ושהיה ידוע כברון לבית פרוידיגר. ויסליצני הציע להציל יהודים בעד $2 מיליון ואף קיבל מפרעה הגונה. במקביל לכך התנהל תוך איומי השמדה ופיתויי הצלה גם משא ומתן אחר בין איישמן לבין קסטנר ויואל ברנד. קסטנר היה נציג ועד ההצלה היהודית וברנד נבחר להיות השליח אשר יביא את ההצעה הפנטסטית של גרמניה לעולם המערבי, דם תמורת סחורה. הצלת יהודים תמורת מכוניות מסע, קפה, תה, סבון. עוד נאמר ליהודים כי במכוניות לא ישתמשו בחזית המערבית. ברנד נצטווה לנסוע לטורקיה הניטרלית, להביא שם הצעה בפני גופים יהודים, כשהוא מלווה בפקודת איישמן על ידי בונדי גרוס. כוונה אחרת מצד הגרמנים בנידון עולה מדיווח רשמי של השגריר וייזנמאייר לריבנטרופ, שר החוץ הגרמני. כאשר נודע לאחרון משידור רדיו לונדון על הצעת העסקה, דרש מיד פרטים מלאים משגרירו. באחרון הודיעו כי עקב מחסור בסחורות מסוימות נשלח ברנד ובידו הצעה לספק סחורות אלו. תמורת זאת, אני מצטט, יאופשר למספר יהודים לצאת לטורקיה. עד כאן. לדברי עדותו של ריבנטרופ במשפטו בנירנברג, הוא התערב מיד לביטול העסקה, שהרי יהיה זה למטה מכבודה של גרמניה להשיג תמורה בעד הפסקת השמדה. קורט בשר, קצין אס בכיר, נשלח על ידי הימלר לנהל משא ומתן זה ורצה לסחוט מיהודי הונגריה את כל מה שניתן. הימלר אמר לו, להבטיח תוכל
מה שאתה רוצה. מה שנקיים זה דבר אחר. מכל מקום, בכדי לעזור להתקדמות המשא ומתן, השיג בשר הסכמת הימלר למשלוח רכבת ובה 1,684 ניצולים. הרכבת הופנתה לברגן בלזן ומשם בשתי הזדמנויות נפרדות הורשו הניצולים לנסוע לשוויץ. מכל אחד מן העולים לאותה רכבת סחטו הנאצים $1,000. כאשר עמד על הפרק שחרור החלק השני של הניצולים בברגן בלזן לשוויץ, נימק שלנברג, קצין בכיר אחר ב-SS, שיש להימלר עניין אחר לגמרי בהצלת שרידי הפליטה, וזאת בכדי לזכות למעמד מכובד בעיתונות המערב כמפסיק הרצח. לא הופיע כמלאך הגואל, שראוי לקיים עמו מגע לקראת שיחות להפסקת אש ושביתת נשק. ידוע כי אמנם להימלר הייתה תוכנית כזאת, כאשר נואש כבר מאפשרות הניצחון בשדה הקרב, וסבר כי היטלר יהיה פסול בעיני מעצמות המערב כצד למשא ומתן. לפיכך רצה הימלר להכשיר עצמו לשיחות כאלה. הוא חזר על אותו ניסיון כמה חודשים אחר כך, כבר על סף הסוף. מובן מאליו כי פרסום העניין בשלב מוקדם על ידי רדיו לונדון שם לעל את הניסיון כולו, שהיה מכוון בין השאר מלכתחילה לתקוע טריז בין בנות הברית המערביות לבין ברית המועצות. בשר היה מעוניין בסחטנות, הימלר במעמד מכובד. אך היה איש אחד שכל העסקה הזאת הייתה לו לזרה, שמילא את הוראת הימלר לשליחת ברנט לקושטא ומורת רוח ניכרת, שהתאמץ בכל ליבו להמשיך בפעולות הכיליון והרצח. איש זה היה אדולף אייכמן. הוא החל בגירושים ההמוניים מיד ביום שיואל ברנד יצא לדרך. הוא הודיע כי תחנות אושוויץ תמשכנה לפעול אם לא תתקבל מיד תשובה חיובית מברנד. הוא המשיך בביצוע תוכניות סתנים להשמדה תוך העמדת פנים שהשרידים ינצלו אם המשא ומתן בעסקה יצליח. גזל הרכוש היהודי נמשך, גם המעצרים נמשך. מובן כי היהודים ניסו לברוח בעיקר לארץ ישראל. אייכמן ידע זאת, טבע צעדים נמרצים לסתימת כל הפרצות. יש להסביר לשלטונות ההונגריים באופן ברור וחותך, כתב ב-24 ליולי 44, כי הגירה לארץ ישראל במסגרת פעולה זו אינה מותרת על ידי הגרמנים. עד כאן. הוא קבל על שגרירות שוודיה ושגרירות שוויץ שהעניקו ליהודים מסמכים אשר אפשרו להם להגר מהונגריה. בעיקר ניתח זעמו על דיפלומט שוודי צעיר, ראול ולנברג, אדריכל לפי מקצועו, אחד מחסידי אומות העולם, אשר שם לו למטרת חיים להציל יהודים. האיש גייס לכך צוות עובדים שלם, העניק דרכונים שזיכו בעליהם בזכות ישיבה בשוודיה, ותוך סיכון מתמיד של מעמדו הדיפלומטי ואף סיכון חייו, פיתח פעולת הצלה, שכר ורכש בתים בהם הושיב יהודים בצל הדגל השוודי. הקים ריכוז יהודי שמספר יושביו היה בתקופה מסוימת עד 40,000 איש. וכאשר החל מצעד המוות, עליו עוד אדבר, ליווה אותו ולנברג שברשותו מכוניות מסע תאונות מזון, רפואות ובגדים. הוא דאג גם להוציא מהמצעד כל אדם שניתן להדביק לו באיזו דרך שהיא תעודת חסות שוודית. ולנברג הפעיל אף דיפלומטים אחרים בבודפסט ואת הצלב האדום, ולזכותו יש לרשום רבבות ניצולים. כל אלה עשה איש אמיץ אחד, שהיה לו הכוח לפעול לפי הכרתו ואמונתו, ופועלו זה מעלה שוב על הלב, כבמקראו של המלך כריסטיאן הדני, את ההרהור הנוגה, מה רב יכול היה להיות מספר הניצולים גם בארצות ההשמדה. אילו נמצאו רבים אחרים כמוהו בין שורות האנשים
שהיה בידם לעשות בגלוי ובסתר. אין תימה בכך שאיישמן פנה בשצף קצף נגד מושיע זה, והשגרירות השוודית בברלין התאוננה כי איישמן הודיע לצלב האדום בבודפסט כי בדעתו לירות בכלב היהודי ולנברג. משרד החוץ התנצל בפני השגריר שבוודאי לא נאמרו הדברים ברצינות. בחילופי דברים בכתב נאמר שיש להבין את התגובה של איישמן על רקע פעילותו הבלתי חוקית של ולנברג להצלת יהודי הונגריה ובכדי להניעו מהמשך מאמציו. הגירושים בוצעו בסודיות. לא נתפרסם עליהם דבר בעיתונות וברדיו, והגרמנים אחזו באמצעים מיוחדים למניעת פרסום, פן תתפשט בהלה בקרב יהודי בודפסט. המגורשים נצטוו בהגיעם לאושוויץ לשלוח גלויות הרגעה לקרוביהם. תלייני אושוויץ הכתיבו את הגלויות וציוו לסמן כמקום המשלוח את העיר ולדזה, מקום נופש באוסטריה. בגלויות נאמר כי שלום לנשלחים לעבודה. כרגיל הגיעו הגלויות לאחר ששולחיהם כבר עלו באש בכבשניה של אושוויץ. כאשר הצלב האדום ביקש לשגר נציגו, לא התנגד איישמן שיהיה נוכח נציג כזה בזמן ביצוע הגירוש, אבל רק לאחר שאותו שילוח יוכן על ידו מראש. ליווי השילוח, כך אמר, אינו בא בחשבון. בינתיים הורע מצב הגרמנים בחזית, התקדמותו של הצבא הסובייטי נמשכה. הופעל לחץ על הורטי מצד גורמים שונים לשים קץ לגירושים, והוא התאזר עוז והורה בראשית יולי להפסיקה. עד סוף יוני 44 הספיקו הגרמנים לפי דוח רשמי של משרד החוץ שלהם לשלוח להשמדה 437,402 יהודים. הצו של הורטי סיכל את התוכנית שהוכנה לאמצע יולי 44 לגרש את כל יהודי בודפסט ביום אחד על ידי גיוס כל כוח האדם שניתן, ואפילו עובדי העירייה ונושאי המכתבים. פרטי התוכנית עובדו עם איישמן. הגרמנים חיפשו איזה תירוץ נוח לפעולת בזק כזאת. מנהל לשכת העיתונות של משרד החוץ הציע שיתגלו חומרי נפץ בבתי הכנסת. ואיזנמאייר לא קיבל ההצעה, בטענה כי בתי הכנסת נמצאים כבר בפיקוח חמור של המשטרה, ועל כן התירוץ איננו טוב למדי. למרות הצו של הורטי, ניסה איישמן להמשיך בגירושים. בראשית יולי עשה ניסיון להוציא להשמדה משלוח ממחנה קישטרצ'ה. הדבר נודע לעסקנים היהודים בבודפסט שהתערבו אצל הורטי, והאחרון ציווה לעצור את הרכבת בגבול ולהחזירה. משראה איישמן כך, כינסו אנשיו בשנית את כל מועצת הקהילה, כביכול לשם דיונים, העסיקום בדברי הבל יום שלם בכדי להחזיקם שם, ובינתיים העמיסו שליחיו בקישטרצ'ה כ-1,200 יהודים לרכבת גירוש ושלחוה. העסקנים היהודים הכלואים למעשה בידי שליחיו של איישמן ושוואבנברג, ליבם ניבא להם רעות. מי ששוחררו בשעות הערב נודע להם דבר הרכבת. הם אצו אל הורטי לבטל שוב את הגזרה. אך הפעם היה כבר מאוחר. הרכבת כבר עברה את הגבול ההונגרי, וכפי שמתברר כעת, נציגי הקהילה שוחררו רק כשקיבלה יחידת אייכמן הודעה כי הרכבת עושה כבר בביטחון את דרכה אל המוות. מי שפגש בסליצני את פרוידגר לאחר מכן אמר לו, וכי באמת חשבת שאיישמן יניח לשוטה הזקן הורטי לשים לאל את רצונו?
גם פעולה זו מוכיחה את יוזמתו השטנית של איישמן. איש לא תבע ממנו אז פעולה. הורטי לא הסכים להמשיך בגירושים. איש לא יכול היה לבוא אליו בכל טענות, אילו נמנע מפעולה והמתין לתוצאות הלחץ הדיפלומטי והצבאי שהפעילו הגרמנים על הונגריה לחדש את ההשמדה. אבל כשמדובר ברצח יהודים, פועל איישמן מחוץ ומעבר לכל הוראה שהיא. נשארו שני מכתבים וגלויה אחת של יעקב רייש, שהיה בשני השילוחים מקישטרצ'ה. את המכתב הוא כתב מן המחנה על נייר בית שימוש, לאחר שניצל בנס מן המשלוח הראשון עקב התערבות נציגי הקהילה. מי שגורש בשנייה כתב גלויה שהטילה כנראה מהרכבת ורשם עליה: תבורך היד שתשלח גלויה זו. נמצאה יד כזאת, והגלויה הגיעה לאשתו של רייש בבודפסט, ובה כתוב: היום יום רביעי אחר הצהריים, ארזו אותנו ונוסעים. אלוהים עמכם, משפחתי היקרה, אלוהים עמכם, מחבק אתכם והרבה נשיקות. אבא. רייש לא זכה עוד לראות משפחתו. אלמנתו תגיש לכם מכתבו וגלויתו. לחץ הגרמנים על חידוש הגירושים לא נפסק. היטלר עצמו התערב וציווה על שר החוץ שלו להתרות בהורטי כי גרמניה לא תסבול כל דחייה שהיא בצעדים נגד היהודים, וכי עמדת הורטי תמיד אסון על העם ההונגרי. וכדי לסכל כל אפשרות של יציאת יהודים לארצות נאוטרליות, נקט איישמן בצעדים עליהם דיווח וייזנמאייר למשרד החוץ ב-25 ליולי 44 לאמור. אני מצטט: סוכם עם איישמן כי כאשר יתאפשר גירושי היהודים מבודפסט, יש לעשות ניסיון לבצעם במהירות ובתנופה ולהחישם כך שהיהודים הבאים בכלל בחשבון להגירה יגורשו אפילו עוד לפני שיהיה סיפק בידם לעשות סידורים פורמליים. עד כאן. אוסטריה היה זקוקה באותו זמן באופן דחוף לפועלי ביצועים. תוכנית המלחמה הגרמנית הביאה בחשבון קרבות הגנה כבדים באזור זה. ראש עיריית וינה בלשקה פנה עוד בראשית יוני 44 לידידו ראש הזיכרהייטסהאופטאמט קלטנברונר וביקש הפניית כמה משלוחי מגורשים לביצוע עבודות אלו. קלטנברונר השיב כי נתן הוראות להפנות כ-12,000 לווינה יהודים, שם לשומרם במחנות סגורים. הנשים, הילדים הבלתי מסוגלים לעבודה ילקחו לטיפול מיוחד, קרי השמדה. אך לנציגי יהדות הונגריה אמר איישמן ואמרו מרעיו כי ניתן להציל יהודים על ידי הובלה לאוסטריה תמורת כופר כסף. מי שישלם כהלכה ינצל על ידי נסיעה לשם. איישמן אמר שיהיה מוכן כביטויו לשמור על הקרח 30,000 יהודים באוסטריה המסוגלים לעבודה. משפחותיהם יגורו במחנות על חשבון יהודי בודפסט, ותמורת זאת דרש כופר של 5 מיליון פרנק שוויצריים, דהיינו לפי ערך של $200 לנפש. כ-15,000 יהודים הופנו לאוסטריה בדרך זו. בסתיו 44
ניסה הורטי לחלץ את ארצו ממלחמה לצד גרמניה, אך הגרמנים שידעו על פעולותיו השתלטו בכוח על בודפסט במבצע אגרוף השריון, עצרו את הורטי. ב-15 לאוקטובר העלו לשלטון את סלשי, מנהיג צלב החץ. עתה ניתנו היהודים שוב לחסדם של הנאצים. איישמן, אשר עזב את בודפסט משנפסקו הגירושים לפי הוראת הורטי, חזר לשם ב-18 לאוקטובר. הפעולות נגד יהודי בודפסט חודשו במלוא הקצב. כעת בא הסיום של מבצע הרצח האיישמני בפעולה הידועה בשם מצעד המוות. רכבות לא היו עוד. בינתיים ציווה הימלר להפסיק את כל ההשמדה, אך איישמן מצא דרך לעקוף את הוראות הימלר. הוא ארגן בעזרת בני בריתו הפשיסטים ההונגרים מצעד יהודים לעבר אוסטריה, כביכול לשם עבודה באותם ביצורים, אך למעשה בכדי להשמיד. והחשבון היה פשוט. חלשים ייפלו בדרך, חזקים יגיעו להקמת ביצורים ויושמדו לאחר עבודתם. המצעד החל בנובמבר בדרך בת 200 קילומטר, בגשם, בשלג, בקור. הלינה תחת כיפת השמיים או בדירי חזירים. כך הובלו נשים, ילדים וקשישים. מי שהתקשה ללכת נורא על ידי המשמר שהיכה והתעלל על כל צעד ושעל בקורבנות. מי שאפסו כוחותיו צנח ומת. מאות איבדו עצמם לדעת או נספו במגפת טיפוס הבהרות שהשתוללה בין הצועדים. המזון שניתן פעם ביום, מעט מים, מעט לחם. האנשים מתו כזבובים, כל הדרך הייתה זרוע גוויות. מעריכים את מספר הנופלים בדרך ב6,000 עד 10,000. הזוועות הגיעו לכך שאפילו קצינים וחיילים מאנשי הליווי ההונגרי התחילו להתמרד וביקשו כמוטב שישלחום לחזית. אף התערבותו של סלשי, ראש ממשלת הונגריה, להפסקת מצעד המוות לא הועילה. וכאן נראה דבר מפתיע. הימלר עצמו גער באיישמן על ארגון פעולה זו, ורק אז נפסק מצעד האימים. בינתיים קיטר הצבא הסובייטי את בודפסט, ושארית הפליטה של יהדות הבירה ניצלה. אנחנו נפסיק פה ל-20 דקה. בית משפט!
בבקשה, מעוז. ועתה, כבוד השופטים, על המחנות. דיברתי כבר על אופיו ומהותו של מחנה הריכוז הנאצי כאמצעי לביסוס הדיקטטורה, להטלת אימה על המתנגד כדי לשוברו או לשכנעו. בגרמניה הנאצית ובארצות כיבושיה היו מאות מחנות ריכוז, איסוף ומעבר. לגבי היהודים היו כולם מכוונים למטרה אחת, לכלותם. אף אלמלא עברו הנאצים לשיטות השמדה ישירה, היו תושבי הגטאות ומחנות העבודה מתים כעבור זמן לא רב מהרעבה, תשישות ומגיפות. אך הפתרון הסופי לא יכול היה להתמהמה. לפיכך הוקמו מחנות ההשמדה. גם במחנות אחרים, כמאוטהאוזן, ברגן-בלזן, דכאו, נספו אנשים לאלפים ולרבבות עקב יצירת אורח חיים מתוכנן שמוכרח היה להמית. אף לגבי מחנות אלה הייתה לאדולף איישמן שליטה בנוגע ליהודים, ונגיש ראיות על כך. אך בדברי פתיחה אלה ברצוני להתעכב רק על אותם המחנות המיוחדים הקרויים מחנות השמדה, שהוקמו מלכתחילה לשם ביצוע הפתרון הסופי, ושמיליוני יהודים מצאו בהם את מותם. הרעיון להשמיד יהודים בגז מרעיל הוזכר כבר על ידי היטלר בספרו מיין קאמפף. הוא כתב שם כאילו הרעילו במלחמת העולם הראשונה 12 עד 15 אלף יהודים בגזים, אולי היה ניצל מיליון גרמנים. לאחר שרציחות האיינזצגרופן ביריות לא השביעו רצון, כפי שנאמר כבר, הועלה רעיון השימוש בגזים נגד יהודים. ניסיונות ראשונים נעשו על ידי גלובוצניק בפולין, ואיישמן שנוכח ביעילות השיטה אימץ לו אותה לביצוע המשימה שלו של הפתרון הסופי. הוא אישר זאת לדוקטור וצל מהמיניסטריון לשטחי הכיבוש, שהגיש מצידו דין וחשבון רשמי. איישמן נסע אישית אל גלובוצניק למסור לו כי הניסיונות שנעשו אצלו יופעלו כעת בקנה מידה כולל בתחום סמכותו ובמקומות אחרים, ושלח אליו את גונטר עם מומחה לגזים מרעילים. איישמן סייר עם רודולף הס לבחירת מקום מתאים להקמת מתקני הגז באושוויץ, ביקר במחנות ההשמדה בטרבלינקה וחרמנו ובדק יעילותם. השיטה הניחה דעתו והייתה עדיפה בעיניו על שיטת ההמתה ביריות. הוא ומחלקתו עסקו בהשגת הגז בלאוזוירה, הידוע בכינויו ציקלון ב, המורכב ממימן הציאן. בגז זה השתמשו במספר מחנות השמדה. תחילת 1945, כבר על סף גמר המלחמה, עוד תכנן איישמן להשמיד את שארית הפליטה של היהודים בטרזיינשטט במתקני גז שעמדו להיות מוקמים שם ביוזמתו, לאחר שכל האחרים כבר חדלו לזה. עליו רובצת אחריות ישירה לפעולת אותם מחנות אימים לביצוע הפתרון הסופי. אחדים מהם נעשה עוד ניסיון לסחוט מהיהודים כוח עבודה ועמל לפני שנשלחו לכלאים.
הרשה לי בית המשפט לתאר בקצרה את אשר אירע באותם מקומות, שכולם הוקמו על ידי האס-אס, כשהפעלת ההשמדה בהם בידי הרייזישע האצהאלטר. מחנה מיידנק ליד לובלין נוסד ב-1941. תחילה הוכנסו לתוכו שבויי מלחמה, ואחר כך החלו להגיע לשם יהודים מסלובקיה, צ'כיה, צרפת ויוון. גם המחנה התפתח. היו בו יחידות נפרדות שנקראו שדות, פלדה. באביב 42 הותקנו בו מתקני השמדה בגז ושלי תנורים לשריפת גוויות. קיץ אותה שנה החלו להגיע לכאן בהמוניהם יהודי פולין. באביב 43 הגיע גל המגורשים של יהודי ורשה, ומיד החלה ההשמדה המוגברת שהגיעה לשיא בנובמבר, כאשר ביום אחד הוצאו כאן להורג ביריות 18,000 יהודים. תנאי החיים במחנה, גם ללא מתקני ההשמדה הישירה, היו מחושבים כך שהאסיר מוכרח היה לגבוה אם ברעב ואם במחלה ואם סתם מתשישות כוח. המזון היה כשליש מהמינימום הדרוש. הלבוש חשף את האסיר תמיד לפגעי מזג האוויר. המגורים בצריפי עורבה, בכל צריף כ-500 איש ומעלה, 2 על מזרון אחד. העבודה בה הועסקו האסירים עד להשמדתם הייתה כשלעצמה אמצעי השמדה, ומכוונת להביא את הגוף לכליה. דבר זה הושג גם על ידי אכזריות והלקאה בשעת העבודה, וגם על ידי העסקת אנשים בעבודה ללא תכלית כלשהי. בגדי האסירים ומזרoniהם היו תמיד מלאי חרקים, קינים ופשפשים. השחפת והטיפוס השתוללו. ריפוי טיפוס נוסח מיידנק, הוצאה להורג בירייה. החולים היו עוברים סלקציות. מי שהיה מסוגל לרוץ לפני ועדת המיון הושאר בינתיים בחיים. הכושל מועבר מיד להשמדה. בימי גשם וסערה היו האסירים מצווים לאכול בחוץ דווקא. החולים והגוססים נצטוו לשכב בשעת מפקדים בבוץ ובשל. האסירים היהודים היו מובאים ברבבותיהם ישר לתאי הגזים, אפילו ללא רישום ומיון. שיער הנשים נגזז, שיני הזהב נעקרו. לאחר זמן נמצאו אישורים ל9 ארגזים של זהב וכלי ערך שנשלחו ממיידנק לרייך. התמותה במחנה איומה, כ180 איש ליום. הילדים מתו כזבובים. וכך היה סדר המיון במיידנק. גברים ימינה, נשים שמאלה, ילדים וזקנים באמצע. אמהות שאחזו בילדיהן הופרדו בהצלפות מגלב. תשמעו עדות על אישה שהחזיקה תינוקה ולא הרפתה ממנו. אז ניגש אליה איש אס-אס, חבט ראשו של הפעוט בקרקע ומסר לאישה גווייתו המגואלת בדם ואמר, קחי לך עכשיו את ילדך. היו מקרים כשהיו משסעים פעוטות בידיים לעיני האימהות המשתגעות מזוועה. רק במקום אחד במיידנק נהגו בילדים ביד רכה. על מפתן תאי הגזים היו המרצחים נותנים לכל ילד סוכריה.
האסירים היו למעשה הפקר לכל איש אס במחנה, שיכול היה להרגם ולהתעלל בהם כחפצו. בימי ראשון הייתה נערכת ריצה. כל אסיר חייב לרוץ. מי שאיבד נעלץ או כשל בשעת מעשה, נהרג במקום. לפי האומדן הזהיר ביותר של הוועדה הממשלתית הפולנית, הושמדו במיידנק לפחות 200,000 יהודים. מחנה טרבלינקה הוקם במחוז ורשה, באזור מבודד ליד כפר פולני קטן. הוא התקיים בשנים 42 ו-43. כלי בית, חפצי לבוש ומזוודות התגלגלו שם עוד שנים רבות לאחר שהגרמנים עצמם החריבו את המחנה בנובמבר 43. עוד אפשר למצוא שם היום בסביבה גבעות חול מעורבות באפר אדם בעצמות. פה הופעלו כללי ההסוואה עוד על סף המחנה. נבנתה תחנת רכבת מדומה, עם כתובות המציינות כביכול מזנון, מקומות מעבר לתחנות אחרות, חדר המתנה, תמרורים וכדומה. הכל היה מחושב לכך שמבחוץ תישמר אשליה כי אין המקום אלא מחנה רגיל בלבד. אמנם קשה היה להחזיק באשליה זמן רב. בתחנה עמדו כבר אנשי אס ושוטרים אוקראינים שהיו נוקסים בצליפות מגלב את הבאים למען יצאו מיד מהקרונות. והמפגרים היו נורים במקום. גם בתוך המחנה גופו נעשה עוד ניסיון להסוות כביכול. החולים, הנכים, הזקנים והילדים היו מועברים לצריף שעליו היה סמל הצלב האדום ושהיה מסומן כבית חולים, לזרת. שם היה חדר המתנה עם ספות אדומות מרופדות וממנו כניסה למקום אחר בו כבר עמד איש אס שהיה יורה בנכנס בעורפו ומפילו ישר לגוב. כל הסידורים הללו נעשו בכדי שהנכנסים הבריאים לתאי הגזים יוכלו להתקדם ללא הפרעה מצד הילדים הזקנים והנכים, ללא תקלות מצד קורבנות מפגרים. ללזרת היו מושלכות גם גוויות אלה שהגיעו כבר מתים בקרונות או שהומתו בתחנת הרכבת בבואם. בתחנה נצטוו הבאים למסור כל הכסף וחפצי הערך שברשותם. כל החפצים של הקורבנות מוינו, תוקנו, נשלחו לרייך. ידוע על 203 קרונות של מלבושים בלבד שנשלחו משם בדרך זו. לפני ההמתה היו גוזזים לנשים שערן, גוזלים מהמיועדים להרג את רכושם. השיער הוכנס בסכין, נשלח לגרמניה. לאחר מכן היו מצווים לגברים להתפשט, והיו רודפים אותם אל תוך תאי הגזים במכות ובכתות רובים. וכך הם הוכנסו ערומים, שידיהם מעל לראשיהם, בכדי שאפשר יהיה לדחוס בתא יותר אנשים. אחר כך נסגר הסוגר, הופעל המנוע, והגז המרעיל הוכנס והשמיד. שנפתחו דלתות התאים, ולאחר שהתפשטו ידי הרעל, עקרו גם פה שיני זהב, ואת הגוויות השליחו לבורות. לאחר זמן הקימו בטרבלינקה מתקנים לשריפת גוויות. מעשה באדם שנזרק לבור המתים בעודו חי. הוא הצליח לברוח. העיקרים אצלם ביקש מחסה
מסרו בחזרה לפיקוד המחנה. אז התעלל בו איש האס-אס קורט פרנץ, ולבסוף הרגו בידיו במכות מקל. לפרנץ זה היה כלב גדול וחזק. לפי הקריאה יהודה, אולף הכלב להסתער על הסיר ולנושכו. היה מעשה במשלוח יהודים מגרודנו שהתנגדו לכניסה לתאי הגז. אחד אפילו זרק רימון יד לעבר עוזריהם האוקראינים של המרצחים. מיד נפתחה אש קטלנית והיהודים נרדפו בבגדיהם לתאי ההשמדה. אפשר לקבוע כי מספר הקרונות עמוסי יהודים שהגיעו לשם עלה לפחות ל7,550, שהביאו למוות לפחות כ3/4 מיליון נפש. פה מצאו מותם מאות אלפים מיהודי ורשה, רדום, צ'אוסטוקובה, קלצה, ביאליסטוק, יהודים מגרמניה, אוסטריה, צ'כיה, בולגריה ויוון. גם זקנים מטרזינשטט הופנו לכאן להשמדה. טרבלינקה נעשו בחשאי הכנות למרד. הרוח החיה בארגון היה הרופא דוקטור חורנז'צקי, שהגרמנים גילו אצלו סכום כסף מיועד למורדים. הרופא ידע את הצפוי לו עקב הגילוי ומיד בלה רעל. אז עשו המרצחים ניסיונות נואשים להחיותו למען יוכלו לרצחו בעינויים. פרנץ שיסה פיו בסכין, שפך מים לגרונו והחל לקפץ במגפיים על בטנו. אך דוקטור חורנז'צקי כבר היה מת. ותלייני האס-אס יכלו רק לשפוך חמתם על גווייתו הקרה. סידורי המרד נרקמו בכל זאת בחשאי. כמה אסירים התלכדו, הצליחו איכשהו לגנוב מעט נשק, וב2 לאוגוסט 43 תקפו את השומרים מאנשי האס-אס ומהאוקראינה. על אף אש קטלנית הצליח מספר אנשים לפרוץ את גדל התיל ולברוח. בין המתקוממים היה רודולף מסאריק, כנראה בן אחיו של תומאס מסאריק הגדול, שמאהבתו לאשתו היהודייה הלך אחריה למחנה המוות. המתקוממים העלו באש חלק ממתקני המחנה, ובבורכם ביערות עוד התעכבו רגע להסתכל אחורנית ולראות את בית המטבחיים הגדול עולה בלהבות. בכך החל גם חיסולו של המחנה, שפעולתו הופסקה בנובמבר 43. הגרמנים חרשו את כל השטח והושיבו על גוויות היהודים מתיישבים אוקראינים. חרמנו, קולנהוף, בסביבת וודז', הוקם מראש כמחנה השמדה בלבד. שם לא העסיקו אנשים, לא רתמו אותם לעבודה, שם המיתו אותם מיד. למובאים היה מפקד אס-אס מודיע כי מוליכים אותם לעבודה, אבל לפני צאתם לדרך צריכים הם להתרחץ ואת הבגדים למסור לחיטוי. הם היו מובלים לבניין בו התפשטו. על הקירות התנוססו כתובות, אל הרופא, אל המרחץ. ושם היו מצווים ליהודים לצאת ערומים, או כשרק כתונת לאורם, ולהיכנס למכוניות אפורות. זונדרוואג, שבכל אחת מהם מקום ל80 עד 100 איש,
שיובילום למקום המרחץ. אם ייסגר הדלתות, החל מרחץ אחר. הופעל מנוע וגז הפלטה מרעיל החל ממית הקורבנות. ולאחר שפסקו הקריאות בפנים, זזה המכונית ליער הסמוך, ועובדי כפייה יהודים, ולטקומנדו, היו מוציאים את הגוויות. ולאחר עקירת שיניים וכריתת הטבעות, מטילים אותן לברות שהותנו. אנשי הוולט-קומנדו היו עובדים כשרגליהם כבולות בשרשראות. גם אותם היו ממיתים מפקידה לפקידה, ובוררים מהמשלוחים עובדי וולט-קומנדו חדשים. ההשמדה בחרמנו התחילה בסוף 41. כמה חודשים לאחר מכן בנו אף כאן משרפות לשריפת גוויות, האפר הוצא, ולאחר תחינת העצמות נקבר בבורות או נזרק לנהר. באפריל 43 הפסיק מחנה ההשמדה לפעול, המשריפות פוצצו. אך שנה לאחר מכן נתברר כי המלאכה טרם הושלמה, והמחנה הוקם מחדש. הותקנו משרפות חדשות. שוב פעלו לפי השיטה הישנה. המתה בגז, שריפת הגוויות. אחר כמה חודשים נשלמה מלאכת ההרג. והמשמידים פירקו את המחנה, מכרו את שרידי הרצח, והחלו לחסל את קבוצת עובדי הכפייה, שורפי הגוויות, שנקראו כעת זונדר קומנדו. אחדים מהם התנגדו, שניים הצליחו לברוח, והרי הם שניים מארבעת הניצולים היחידים של מחנה מוות זה, שנשארו בחיים לספר לעולם את זוועותיו. בחרמנו הושמדו לפי אומדן זהיר כ-340,000 יהודים, בעיקר מאזורי הודג', פוזנן, ורשה, אך גם יהודים מגרמניה, אוסטריה, צרפת, לוקסמבורג והולנד, שעברו את גטו הודג'. גם פה נשדדו הרכוש והבגדים. ב-9 לינואר 43 כתב מפעל עזרת החורף של העם הגרמני לממונים הגרמנים על גטו הודג' כי כמה מהבגדים שהועברו מחרמנו לא נוקו כהלכה, וממעיל אחד שומו שמיים לא הוסר אות הקלון. הואיל והבגדים מיועדים למתיישבים גרמנים, כך נאמר, הרי שאין לסבול רשלנות כזאת, הממיתה חרפה על מפעל עזרת החורף. Das Winterhilfswerk damit in Misskredit kommt. גם סוביבור הייתה מחנה השמדה שהוקם בראשית 42 במחוז לובין. אף כאן גילו החוקרים הפולנים לאחר השחרור הררי אפר, עצמות ושומן אדם. גם פה היו תאי גזים ומתקנים לשריפת גוויות. תשמעו ראיות איך התעללו פה התליינים בקורבנותיהם לפני המתתם. אנשים שביקשו לשתות מים הובלו לבית כיסא ציבורי ונמרחו בצואה. גם פה תשמעו על שיסוי כלבים שהיו קוראים בני אדם לגזרים. על מפקדי עונשין כשאנשים נצטוו לעבור בין שורות אנשי אס ואוקראינים המצליפים על האומללים בשוטים. לכאן היו מגיעים משלוחים גדולים, ולפי הערכה של השלטונות הפולנים הושמדו בסוביבור לפחות 250,000 יהודים.
גם פה הופשטו הגברים והנשים ערומים והובלו לתאי הגז בשורות עורפיות ארוכות. גם פה נורו הזקנים והילדים לחוד כדי שלא יפריעו לצועדים לתאי הגז. סוביבור הייתה קברם של יהודים מפולין, מהולנד, מצ'כיה, אוסטריה וצרפת. גם פה נשדד רכוש, נעקרו שיניים, נגזזו שערות. גם סוביבור ראתה את מרד הנתקעים. באוקטובר 43 התקומם מספר פועלים יהודים שהועסקו במחנה, הצליחו להשתלט על נשק, הרגו מספר אנשי אס-אס וכמה מאות אסירים ברחו ליערות. אחרי המרד חיסלו הנאצים את המחנה. קורבנות יהודים. ועתה לגדול ולהיום במחנות ההשמדה, אושוויץ. זה בית החרושת למוות למיליונים, שיונצח בדברי ימי אנוש כסמל של זוועות וקלון. אושוויץ, שווינצ'ים בפולנית, היא עיירה קטנה מערבית לקרקוב. זהו מקום קטן שקופח בידי הטבע, מקום ביצות וגבעות חול, ערפלים ורטיבות, קדחת ומים רעים. שם הוקם מחנה זה בידיעה ברורה כי בית מטבחיים יהיה. לצוות השומרים בני האס-אס נאמר כי במים בלתי רתוחים אסור כאן אפילו לשטוף את הפה. מחנה הריכוז העצום הקיף 39 שלוחות, בהם מחנות משנה, נבנלאגר, מחנות חוץ, אוסנלאגר, מחנות עבודה, ארבייטסלאגר, מחנות לוואי, צווייגלאגר. בסוף 41 היה באושוויץ מקום ל18,000 איש. ב-43 היה כבר מקום ל30,000. אך הושמדו שם לפי הודעתו הראשונה של מפקד המחנה רודולף הס כ2.5 מיליון נפש. ומתו בו במחלות, ברעב ובעינויים כ500,000 נוסף. לא הובילו לשם יהודים בלבד. היו גם רבים אחרים שמשטר הרשע החליט לענותם בעבודה ולהמיתם, כגון אלפי שבויים סובייטים, צוענים, מתנגדי המשטר מארצות אחרות. כאלה היו כמה רבבות, אך היהודים הובלו כאן במיליון. המחנה וסניפו בירקנאו הוקפו גדר תאי ההשמדה העצומים. לעתים נעשתה סלקציה. המסוגלים לעבודה הוצבו למחנה העבדים והאחרים נשלחו למיטה. העובדים הועסקו באיגה פארבן, במפעלי חימוש של קרופ שנקראו כאן אוניון, ייצרו חלקים של רימוני יד, מפעלים אחרים במכרות, בשדה וביער. פיקוד המחנה היה מקבל מהמפעל שהעבדים נמסרו לו לעבודה 6 מרקים ליום, אבל על החזקת האסיר היה מוציא 30 פניק. לפני המוות עוד נעשה עסק בזיעת אפיו של היהודי. אך העבודה הבטיחה את החיים. לכן השתדלו האנשים להיראות בריאים, להזדקף,
להבליט חזה כחוש, להרים ראש, להעמיד פנים כשלום להם. אחרת היה דוקטור מנגלה בשעת הסלקציה מטה אצבעו שמאלה, והטיית אצבע זו היה פירושה מוות. בסלקציות כאלה נגזר גורלם של 500 איש תוך רבע שעה. מי שסווג כבלתי מסוגל לעבודה הוא עובר למקום מיוחד ושם ציפה להשמדה. בכרטיסי הרישום של האסירים היהודים שנמצאו נכתב מי שלחם לכאן. נגיש לכם כרטיסים אלה. מחלקה 4 של הרייזישהייטסהאופטאמט. ועוד נשמע ראיות על כך, כי לגבי היהודים כאן הייתה לאיישמן שליטה מוחלטת. הגז המרעיל הגיע הנה מכמה מפעלים גרמנים. נשארו לפליטה אחדים מהחשבונות בעד הגז, ונגיש אותם לבית המשפט. לכאורה חשבון רגיל ועד סחורה. מקום האספקה, אושוויץ. המצרך, 13 ארגזים של ציקלון B, המכילים 195 קילוגרם גז ציאני. המחיר 975 מרק. 6 קילוגרמים מחומר זה הספיקו להשמדת 1,500 איש. חשבון אחד כזה פירושו מוות ל-42,500 איש. איישמן היה באושוויץ. הוא ראה את הנעשה שם, הוא ניצח על המלאכה, הוא נתן הוראות איזה משלוחים ילכו להשמדה מיידית ואיזה יישמרו להשמדה לאחר זמן, בעיקר לאחר שיכתבו גלויות מרגיעות לטרזיינשטט ולמקומות אחרים. הוא גם טיפל בשוד העצום של הרכוש אשר נמשך על פתחו של גיהינום זה. הגזל הגיע לממדים עצומים. היהלומים שנשדדו נמכרו בשוויץ והשפיעו לפי דברי איישמן עצמו על כל שוק אבני החן השוויצר. לפי דברי עד אחד, חפצי הערך בלבד שנשדדו עלה שוויים על 1,000,000,000 מרקים. מחסני החפצים העצומים של הנידונים למוות נקראו כאן קנדה. אולי שיבוש המילים קיינרדה, אין פה איש. והועסקו בהם מאות אנשים. נגיש לכם דוח על משלוחי חפצים אלה לגרמניה הנאצית. במשך 47 יום בלבד, בין 1 לדצמבר 44 ל-15 לינואר 45, נשלחו מאושוויץ לגרמניה 99,922 מערכות של בגדי ילדים, 192,652 בגדי נשים, 22,269 חליפות גברים. ולאחר שאושוויץ כבר נפלה בידי הצבא הסובייטי, נמצאו כאן עוד 100,000 של בגדים ומערכות בגדים, רבבות זוגות נעליים, ערימות עצומות של מברשות גילוח, של איברים מלאכותיים ומשקפיים. נראה לכם את התמונות, תראו אותם במו עיניכם. ההוצאה להורג נעשתה באושוויץ בכל הדרכים.
ביריות, בתלייה, במכות, אך בעיקר בתאי הגזים העצומים. גם פה נבראו בחוץ. גם פה נגזז שיער, נעקרו שיניים וטבעות. כאן הועסקו כ-40 איש בטיפול בשיניים בלבד. ויום יום היו מתיכים קילוגרמים של זהב, לעתים עד 12 קילוגרם ליום. אפר הקורבנות נקבר תחילה בבורות, ואחר כך הושלך אל נהר הוויסות. כאן נערכו ניסיונות רפואיים על בני אדם, כאילו היו אלה שפני ניסיון. לנשים חתכו חלקים מאיברי מין, או הקרינו האיברים בקרני רנטגן, עד שהאומללות התעפתו במכאובים לפני מותם. לגברים עקרו אשכים. ניסו השפעת זריקות נפט ובנזין על עור האדם, השפעת חומרים כימיים על כושר ההתנגדות הנפשית. באושוויץ קשור גם אוסף שלדים של שטרסבורג, שנמצא שם כשנכנסו לתוכה החיילים של בנות הברית ב-1944. אנו נוכיח כי לפי הוראת איישמן סופקו 115 מאסירי אושוויץ להמתה במחנה נצוויילר בגרמניה, כדי ששלדיהם יישלחו למחקר אנתרופולוגי במכון לחקר האבות של האס-אס, אהנן-ארבה, אשר ביקש גולגלות של קומיסרים קומוניסטים יהודים. נשתמרו המכתבים ונגישם לבית המשפט. היו העבדים יוצאים לעבודה, בערב תשושים, פצועים, ונושאים עמהם את חבריהם שהומתו על ידי השומרים. שיטת העונשין של אושוויץ לא הייתה מביישת את הברברים האכזריים ביותר בהיסטוריה. מלקות על גוף ערום היו עונש קל יחסית. שם נשפכו מים באוזני אנשים, שם עקרו ציפורניים, שם הרעיבו אסירים עד שיצאה דעתם. בבונקר של נידונים לעונש רעב מצאו פעם אסיר מת, ולידו אסיר שני רכון עליו, מת אף הוא, לאחר שהספיק לעקור מגופו של הראשון את הכבד, וכך פגע בו המוות כשהוא טורף כבד אדם. על תופעות כאלה נשמע גם ממחנה מאוטהאוזן. תרומת הנאצים לתרבות אירופה נאצים האמינו כי פשעם לא יתגלה וכי סודם יישאר כמוס. אך סוד הזוועות נחשף, ומוטל עלינו כעת לקיים את צוואתה של אותה משוררת אלמונית שכתבה עקב ערב הוצאתה להורג באושוויץ. אין עוד תקווה בלובן גולגולת בין חוטי תיל מתחת מפולת, ואפר שלנו לאפרים נזרע מתוך הקדים השבורים. אך חילנו יצא קרקפת ולסת, ועצם אל עצם שורה בין חסד.
הרדופים הרודפים נצעק בפניכם, ההרוגים תובעים דין מאתכם. חמת פתנים זו של השמדה ורצח על ראש מי נדחה. אנו נוכיח כי עם ישראל שיקל מיליונים רבים, בוודאי כ6 מיליון נפש. אך לא הייתה זו בלבד השמדת למעלה משליש במניין, היה זה גם כיליון לאותם הקיבוצים היהודים שמבחינת השראה ותודעה לאומית, כוח יצירה, גנזי תרבות ורוח, דבקות בעם ישראל וערכיו, היווה גם את רוב בניינה של האומה. אמונתם של הנאצים כי אם יצליחו להעביר יהדות זו מן העולם, ינצחו בקרב נגד היהדות, לא הייתה מחוסרת יסוד. בחסדו של שר האומה שלא רצה בכליונה והותיר לה לפליטה את היהדות שמעבר לים ואת היישוב העברי בארץ, ותודות לכך שנותרו כמה מאות אלפים אודים מוצלים מאש אשר שמו פניהם למולדתם לבנות כאן חייהם מחדש, לא עלה זממו של הצורר בידו. מבחינתה של אירופה הושמד לאום שישב בה החל מהמאה השנייה לפני הספירה והיה חלק מן ההווי שלי. עליו כתב ההיסטוריון א' למד פישר בהקדמה לספרו דברי ימי אירופה. אני מצטט את פישר. כאשר זרחה שמש הסובלנות הדתית במרכז ומערב אירופה, ניתנו שם ליהודים זכויות אזרח. היהודים פרעו למדינות הנוצריות בשפע על מידה זו של הכנסת אורחים, על ידי תרומה רבת אצילות לאומנות, למדע ולספרות. מבין 257 מקבלי פרס נובל במשך היובל הראשון של המאה הזאת, היו 34 יהודים, ביניהם 12 שגורשו על ידי הנאצים. לא אמנה כאן את כל גדולי היהודים שבאו מהארצות אשר היטלר הניח ידו עליהם. מספיק להזכיר גאוני עולם כאלברט איינשטיין וזיגמונד פרויד, כימאי כפריץ הבר, פילוסוף כהנרי ברגסון, ביולוגים כפאול ארליך, אליהו מקשניקוב, אף הוא ממוצא יהודי, או את הפיזיקאי נילס בור, את הפיזיולוגים אוטו ורבורג, ארנסט בוריס חן, את הוגה הדעות מרטין בובר, משפטנים כלאוטר פארק ברנדייס וקלזן, סופרים כאמיל לודוויג, סטפן צווייג, פרנץ קפקא, פרנץ ורפל, יעקב וסרמן, מקס ברוט, ליאון פיישטוונגר, אומני פיסול וציור כאנטוקולסקי, שאגאל, מודליאני, מקס ליברמן, אומן במה כריינהארט, מוזיקאים כהוברמן, רובינשטיין, קרייזלר, ליד מאות אחרים, בכדי לתת ביטוי חלקי לתרומה לתרבות העולם שנתן הקיבוץ היהודי באירופה בשנים האחרונות. היחסים בין היהדות לבין גרמניה הם פרק טרגי בדברי ימי אנוש. המעיין בספר הדמעות של ברנפלד היא מגילת מעשי הפורענויות שירדו על עם ישראל, יווכח כי אשכנז הייתה הארץ בה הרבה היהודי לסבול יותר מבכל מקום אחר. ואף על פי כן התרפק עם ישראל על גרמניה בחיבה יתרה. את שפתו העממית היידיש
יצר לפי מתכונת השפה הגרמנית, ושפה זו לקח עמו לכל ארצות התפוצה. לפולין, לרוסיה ואף מעבר לאוקיינוס. בשפה הגרמנית נוצרו היצירות הציוניות הקלאסיות של הרצל, בה דיברו בקונגרסים הציוניים, בה נכתבו ספרי מופת של היסטוריה ומחשבה יהודית. היהודים התערו גם בארצות אירופה אחרות, ותפסו גם בהן מקום כבוד. בשום מקום הם לא עשו כן בדורות האחרונים בדבקות ובהתלהבות כמו בגרמניה. קרל מרקס ופרדיננד לסל יצרו את הסוציאליזם הגרמני שפרץ ועבר לכל העולם. תלמידם אדוארד ברנשטיין יצר את הסוציאליזם הרפורמיסטי. יהודי גרמניה קמו בלהט פטריוטי להתגייס לצבא בפרוץ מלחמת העולם הראשונה. הפילוסוף הישיש הרמן כהן יצא מעבר לדוכן האוניברסיטה שלו והטיף למאמץ עליון למען גרמניה. פריץ האבר התמכר בכל לב לשירותים הכימיים והמציא את סינתזת האמוניום שעזרה למאמץ המלחמה הגרמנית. יהדות גרמניה התגאתה בכל חייל וקצין שקיבל אות הצטיינות. לאחר המפלה נרתמו היהודים לבנות את המדינה מחדש. ולטר רתנאו היה לשר הכלכלה ואחר כך לשר החוץ הגרמני, ופעל גדולות למען המדינה. היהודי הוגו פרויס, שר הפנים, הכין את הטיוטה של חוקת ויימאר, אחת החוקות המתקדמות ביותר באירופה. כל אלה רק העלו את חמתם של הנאצים. רתנאו נפל בידי קושרים לאומנים. תרומתם של היהודים לחייה של גרמניה הוקעה על ידי הנאצים כזמורת זר שיש לעוקרה, והפכה למטרה מקובלת במערכת השיסוי שלה. מבחינה יהודית הייתה יהדות אירופה ערב השואה לב האומה כולה. שם היה מקור חיוניותה. רוב רובם של גדולי הרוח ומנהיגי היהדות שם ישבו או משם באו. שם היו גדולי התורה, יורשיו של הגאון רבי אליהו מווילנה בישיבת וולוז'ין רבת התהילה. שם התקיימה ישיבת סלובודקה ופרברה של קובנה, והמשיכה את מסורת הלמדנות הליטאית ברוחו של רבי יצחק אלחנן. משם באו הרב קוק והחפץ חיים. משם צמחו חוזי המדינה, מעצבי הלאומיות היהודית, מנהיגיה, הוגיה וסופריה. זאת הייתה היהדות שנתנה לעם בדורות האחרונים את הרצל ונורדאו, את אחד העם ואת פינסקר, את ביאליק, צ'רניחובסקי, שלום עליכם ושנר, את ויצמן, בן גוריון וז'בוטינסקי. משם יצאו חלוצים נחשונים בחתירתם לארץ, בני העלייה הראשונה והשנייה, מניחי היסודות להקמת המדינה. משם באו החולמים והלוחמים, מעצבי אורח חייו, מחשבתו ודמותו של היהודי החדש. אישים כאדה גורדון, ברל כצנלסון, קורט בלומנפלד ושמריה לוין ורבים רבים אחרים. המיליונים שהושמדו הם שחיכו למדינה היהודית ולא זכו לראותה. בגולה שהושמדה צמחה בין שתי מלחמות העולם התופעה המופלאה של תנועת הנוער היהודית, חדורת האידיאלים הלאומיים והסוציאליים, חבריה אודים בוערים של להט ואמונה, טהורי לב וגוף, שציון הייתה נשמת אפם. הזכרתי רק מעט אישים, ובוודאי פסחתי על רבים רבים הראויים להיזכר, ואין זה חלילה מחמת זלזול בהם.
נחרבו קהילות עתיקות יומין, שאזכיר שוב רק לשם הדגמה אחדות בלבד. אמסטרדם המפוארת, מקום מחבוא והצלה לאנוסי ספרד, בה שכן רבי מנשה בן ישראל, בה יצר וחי ברוך שפינוזה. עבדה קהילת פראג, שהייתה קיימת מאז המאה העשירית, על בתי הכנסת המפוארים שלה, עירם של המהר"ל ושל בעל הנודע ביהודה. הושמדה קהילת ברלין רבתי, עירם של משה מנדלסון ועזריאל הילדסהיים. עלה הקוראת על קהילת וינה, אף היא בת למעלה מ1000 שנים, בה חי, יצר ופעל תיאודור הרצל. נעלמו ואינם מרכזי ישראל המפוארים בפולין, ובראשם קהילת ורשה המעטירה, מרכזה של יהדות פולניה, ספוגת תרבות יהודית ואנושית, עירם של י"ל פרץ, נחום סוקולוב ודוד פרישמן. שקעה וחרבה יהדות לבוב, מרכז מפואר של תורה והשכלה, מוקד של חינוך יהודי ואהבת ישראל, הריסתם של מנהיגים ומורי דרך לעם, עירם של בעל תורי זהב ושל שיר. אפילו בית העלמין העתיק שלה, שהיה כשלעצמו רישום של היסטוריה יהודית, חולל, פורק ואיננו. נמחתה קהילת רודג', עיר של חרושת ומלאכה, של תבונת כפיים יהודית, ויחד עם תרבות עברית עשירה. שקעה ואיננה וילנה, זו ירושלים דליטא, עירו של הגר"א, רבת התורה, החוכמה והלמדנות. זו שמשוררה היהודי אמר עליה, עיר של רוח ותמימות, עיר שקועה בהרהורים. זו שממנה יצא הש"ס המפורסם לכל תפוצות ישראל. עבדה יהדות קרקוב, עיר של השכלה ודעת, עירם של יהודים שמזגו בתוכם מזרח ומערב, עירו של הרמה, בעלת מסורת נפלאה של השכלה ותרבות. אינה עוד קהילת קובנה, זו שחי ופעל בה רבי ישראל סלנט. הושמדה יהדות אודסה, מקור מחצבתם של ביאליק, מנדל למוכר ספרים ואחד העם. הושמדה יהדות קייב, שעמדה בגאון בפני עלילת הדם במשפט בייליס. עבדה קהילת סלוניקי עתיקת היומין, שישבה שם כ2000 שנה, עירם של ניצולי ספרד ופורטוגל, בה גדלו יהודים למדנים גדולי תורה, ליד יהודים חזקי שרירים וברי גוף, עירם של רבי משה אלמוסנינו ושל אנוסי הדון. עברה מהעולם קהילת ברטיסלבה, היא פרסבורג, השומרת הקנאית של תורה ומצווה, עירו של החתם סופר. נעלמה קהילת בודפסט, שיהודיה ישבו בה כנראה עוד לפני בוא המגיירים, עיר ואם בישראל, שכמה מגדולי היהדות ממנה יצאו. חרבה העיירה היהודית במזרח אירופה ודרומה, השטייטל, אותו פאר שלום אש. זה מקום משכנם של רבבות אלפי ישראל, שבכל אחד מהם בית מדרש ובית הכנסת אורחים. מאגר של למדנות, של אהבת ישראל, בה נשמרה הרוח היהודית עד דור אחרון. זו שומרת המסורת של חיי משפחה יהודים בבית הקטן עם המעקה, הגנקל הטיפוסי, אשר כל הרוחות המנשבות בעולם לא יכלו לה. זו נוצרת הגחלת של תורה ומסורת וציפייה לביאת המשיח. אך היא איננה. הלכה לאיבוד ציוויליזציה שלמה, בעלת אורח חיים, צביון
ואמונה מיוחדים. נמחו סימני דרך של ההיסטוריה היהודית. הפגיעה הייתה בליבו של עם ישראל. אדולף אייכמן ידע את אשר זמם. אם יצליח להשמיד יהדות זו, ישמיד את היהדות כולה. האחרים, כך קיווה, יכלו או יתבוללו מאליהם. בחסדו של צור ישראל, שהותיר לנו שריד, העצה שיעץ אייכמן הופרה, והדבר שדיבר לא קם עד תום. אשמתו של אדולף אייכמן היא בייזום, תכנון, ארגון וביצוע הפשעים המפורטים בכתב האישום. אנו נוכיח את אשמתו כמתכנן, יוזם, מארגן ומבצע הפשע הקרוי הפתרון הסופי לבעיית היהודים, את חלקו הישיר בביצועה של תוכנית נפשעת זאת, וכן את חלקו כממונה, מכוון, מפקד הביצוע, את חלקו כשותף ומסייע לביצוע התוכנית על ידי אנשים אחרים. הוא היה עמוד תווך בקנוניה הפלילית להשמדת העם היהודי כולו או חלקו. הוא שותף לפשעיהם של אנשי אס-אס, אס-דה וגסטאפו, ובתוך זה אנשי האיינזצגרופן, מפקדי משטרת הביטחון, קציני אס-אס ומשטרה בכירים, שליחיהם, שלוחותיהם, פיקודיהם ועושי דברם בכל פעולות הרצח, השוד, העינויים והרדיפות כמפורט בכתב האישום. אנו נוכיח כי כל מעשיו אלה עשה אייכמן מתוך כוונה להשמיד את העם היהודי. אנו נוכיח כי מעשיו הם פשעים כלפי העם היהודי, פשעים נגד האנושות ופשעי מלחמה כמוגדר בכתב האישום. אנו נוכיח אף את העבירות שביצע כלפי בני עמים אחרים. לביסוס האישום נביא חומר ראיות רב בכתב ובעל פה. מיד אומר כי הארכיון המרכזי של הגסטאפו ובתוך זה ארכיון מחלקתו של אייכמן אינם ברשותנו ולא נתגלו בפומבי עד היום. אולם מצוי חומר דוקומנטרי למכביר בארכיון העצום של משרד החוץ ומשרדים אחרים של הרייך הגרמני, בהתכתבות הנאשם ושותפיו לפשע עם משרדים אלה, במשרדי משטרת הביטחון ומשרדים רשמיים אחרים בערי גרמניה ובארצות שנכבשו, וכן תעודות ודוחות שנתפרסמו על ידי מוסדות ממלכתיים לתיעוד ולחקר פשעי הנאצים, כגון אלה שבפולין, בהולנד, בצרפת, בדנמרק ובבלגיה. מצוי חומר רב בפרוטוקולים של בתי המשפט השונים שדנו פושעי מלחמה נאצים בנירנברג ובארצות שהשתחררו. כן נשתמרו מסמכים בידי אנשים שונים ורבים מהם נמסרו לנו. הופיעו עדים שנפגשו עם אייכמן בשעת מעשה, אחרים שיספרו על פעולותיו ופשעיו כפי שחזו אותם מבשרם ויעידו על מה שראו ושמעו בתקופת השואה. השמדת מיליונים של יהודים פירושה הייתה גם השמדת מיליונים של עדים, אך נותרו עוד עדים אחדים שיוכלו למסור על מראה עיניהם, משמע אוזניהם וסבל גופם. נשתדל לפי מידת יכולתנו להציג בבית המשפט את אשר עולל אדולף אייכמן לעם היהודי, אך לא נוכל להוכיח גורלה של כל קהילה או השמדתו של כל קיבוץ יהודי.
זה יישאר פועלה של ההיסטוריוגרפיה. נביא על כן בבית המשפט את כל הראיות שברשותנו על ההחלטות של ההשמדה, על דרכי ביצוען, ואת הראיות לחלקו באחריותו של הנאשם לגביהם. כן נביא עדות היסטורית, מה היה עם ישראל מבחינת מניין ובניין ערב עליית הנאצים לשלטון, ומה הייתה תמונת החורבן שנתגלתה לאחר שעלה עשן המערכה עם תום פעולות האיבה במלחמת העולם השנייה. אנחנו נוכיח את צורות ההשמדה והאמצעים שהנאשם הפעיל לביצועה בכל מקום בו פעל. לאחר מכן נוכיח לכם את גורלם של מספר קהילות יהודיות, ולאור החלטת ההשמדה הכללית מצד אחד, עובדת השואה שתוכח מצד שני, נבקש את בית המשפט להסיק כי מה שיוכח לו לגבי מספר מקומות זה אירע לכל בית ישראל באירופה הכבושה. לא נוכל למצות עד תום את תיאור האסון הנורא. חוששני כי אף לאחר שנגיש לכם את כל החומר שאספנו וכל הראיות שברשותנו, לא יעלה בידינו אלא לצייר בבואה של הטרגדיה האנושית והלאומית העצומה שאירעה ליהדות בדור הזה. לאדולף אייכמן תהיה זכות שהוא לא נתן לאף אחד מקורבנותיו. הוא יוכל להגן על עצמו בפני בית הדין. גורלו לא ייחרץ אלא על פי דין ועל פי הוכחות שחובת הוכחתן עליי ועל חבריי. ושופטי ישראל יחרצו דין אמת וצדק. אנחנו נפסיק עכשיו עד שעה 3:30 אחרי הצהריים. מחר, ערב יום העצמאות, לא תתקיים הישיבה של אחרי הצהריים. בית משפט! The Schulding was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews.
Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht, denn Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית? On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.